שלום לכולן ולכולם. ברוכים הבאים לכנס תחת השם המעורר תקווה, תוכנית השלום של טראמפ מקיפאון לפעולה. שמי דניאל שק, אני דיפלומט ישראלי בפנסיה, ואני הרבה מאוד שנים חבר בוועד המנהל גם של מכון הערבה ללימודי הסביבה וגם של מכון מתווים, שני הארגונים המצוינים שעומדים מאחורי הכנס החשוב הזה. בקרוב תמלא שנה להכרזה על תוכנית 20 הנקודות של טראמפ, ואם נהיה כנים עם עצמנו, בעצם רק סעיף אחד ממנה התקיים במלואו, סעיף בעל חשיבות עצומה כמובן, שחרור כל החטופים במסגרת העסקה האחרונה של חטופים תמורת אסירים. סעיף הפסקת הלחימה, שלכאורה היה נקודת המוצא של התוכנית הזאת, התקיים באופן חלקי מאוד, בעוד סעיפים אחרים הנוגעים לממשל בעזה, ניהול תקופת המעבר, פירוק חמאס מנשקו, נסיגת צה"ל ועוד, ממתינים עדיין לסימנים ראשונים של ביצוע. שלא לדבר על שיקום ההרס הבלתי נתפס ברצועה, הרס התשתיות ושיקום חייהם של התושבים. אז איך זה שאנחנו כאן? כעבור כמעט שנה, להסביר ולשכנע שקיום ההסכם הוא אינטרס ישראלי ולא איזשהו מעשה אלטרואיסטי כלפי הפלסטינים או פרס לטרור או חיזוק החמאס או איזשהו טיעון שקר כלשהו אחר. לדיפלומט שבי יש תשובה פשוטה. ככה זה כשיש הסכם בין שני צדדים שלא רצו בו מלכתחילה, שניסו להתחמק מלחתום עליו ושעשו זאת בסופו של דבר רק תחת איומים של צד שלישי. על כן, מרגע שהצד השלישי הזה הפנה את מבטו למקום אחר, וזה קרה לצערי מהר מאוד, ממשלת ישראל והחמאס עשו וממשיכים לעשות הכל כדי לשחוק את ההסכם עד דק ולהקשות על ביצועו. אפשר כמובן להטיל את האשם על שיטת טראמפ במרכאות, המתודולוגיה שחזרה על עצמה גם בלבנון וגם באיראן, כלומר ליצור איזשהו הסכם מסגרת מופשט, מין מסננת עם חורים ממש גדולים, לעשות חגיגה תקשורתית עם סופרלטיבים וזיקוקים והאדרה עצמית והכרזות על שלום היסטורי, ואז לחזור לעניינים החשובים באמת, כמו קרבות UFC בבית הלבן, או בניית אולם הנשפים. אבל עם כל זה שיש אמת בקביעה הזאת, זה לא פותר את הצדדים מלהרים את הכפפה ולנסות לצקת מציאות אל תוך המסגרת הארטילאית הזאת. וזה בעצם הרעיון של הכנס הזה, לחשוב, להביא, שאנשים יחשבו על דרכים להפיח חיים בתוכנית הזאת. הבחירות נראות באופק, והלוואי שהן יביאו עימן את התקווה להפיח חיים בתהליך שיקום עזה ועוטף עזה. יש בינינו גם בין הדוברות בעצם, וגם בין הנוכחים כמה וכמה מועמדות לפריימריז של מפלגת הדמוקרטים, נאחל להן בהצלחה. אין לצערי מועמדים לפריימריז של הליכוד. אני אומר את זה לא בצחוק, כי חבל שהם לא יבואו, הם היו יכולים ללמוד דבר או שניים. היום אספנו לכאן אנשים רבים וטובים שינסו להראות שאפשר וצריך לשנות גישה, ושביצוע ההסכם ישרת את כל הצדדים.
חלקם באים מתחום המחקר והחשיבה, חלקם מביאים ניסיון מהשטח, כולל ניסיון מהשטח ברגעים ובתנאים הכי קשים, וחלקם באים מהעולם הפוליטי. כולם מבינים שהדבר האחרון שישראל צריכה זה לחיות לנצח לצד מחנה פליטים ענק עם קרוב ל2 מיליון תושבים מיואשים. אני רוצה להזמין אל הבמה, לומר כמה דברי פתיחה, את מנכ"ל מכון הערבה ללימודי הסביבה, חברי ועמיתי דוקטור טארק אבו חמד. טארק, מעבר להיותו מנכ"ל המכון כבר כמה שנים טובות, הוא אושייה בישראל בתחום האנרגיה המתחדשת, ממש שם דבר, זכה להוקרה על מעשיו בכמה וכמה מסגרות גם בישראל וגם פרסים בינלאומיים, וכל מי שפגש אותו בדרך באיזשהו אופן מקצועי או אישי יודע עד כמה הוא מגויס לנושא הדו-קיום הישראלי-פלסטיני, ובעצם היותו פלסטיני שמנהל ארגון ישראלי שלפחות חלק חשוב מהמטרה שלו זה קירוב לבבות ועשיית שלום, אומר הרבה עליו. טארק, בבקשה. שלום לכולם, ערב טוב. Okay, what a wonderful group of people. Just mention that there's translators outside if anybody wants things. Okay, מי שצריך תרגום, אז יש מכשירים בחוץ. Those who want a device for translation, it's just outside the door. Please pick one. Distinguished guests, colleagues and friends, welcome. Thank you for accepting our invitation, for joining us today. It's an honor to welcome all of you to this important event titled The Trump Plan from Stagnation to Action. This event was organized to honor our alum, Noam Segal, to honor his memory as a colleague and as a person that we worked with for many years, as a student and also as a researcher. May his memory be blessed. And this event is also jointly organized by the Arava Institute and the Mitvim Institute. For decades, the conflict has trapped us in cycles of stagnation and crisis. Today, we gather to move from abstract discussions to concrete realities. As we look at plans for Gaza and the wider region, it's clear that security and diplomacy cannot succeed without addressing the foundational issues of civilian governance, human dignity, and environmental sustainability. For too long, the discourse surrounding Middle East peace has been defined by political stagnation. But today, as we convene to discuss the Trump peace plan from stagnation to action, we are tasked with doing something much harder than simply dealing with high-level diplomacy. We are tasked with building a tangible future. When we look to the immediate and long-term realities in places like Gaza, the challenges of civilian governance and sustainable reconstruction cannot feel insurmountable. We cannot rebuild societies in vacuum. True, lasting security for Israel and its neighbors will not be achieved merely by securing borders or enforcing policies. It will be achieved by powering a Palestinian technocratic framework, ensuring robust civil society involvement, and laying the groundwork for sustainable long-term civilian life.
Here at the Arava Institute, we always believe that shared environmental challenges and mutual scientific endeavors can act as bridges between divided peoples. We have seen firsthand how cooperation in water security, food security, renewable energy can foster trust where political processes have failed. October 7th, and in the last 3 years, put us on a real test at the Arava Institute. And we managed to pass this test. I'm very proud to share with you that the Arava Institute did not lose any Arab partner since October 7th. We managed to keep all of our partnerships. We even managed to widen this partnership. And that was a great proof for us that the methodology of applied environmental diplomacy as a tool to build trust is a working methodology. And as we analyze the current US framework for the region, we must apply this exact philosophy. Reconstruction in devastated areas cannot just be about pouring concrete. It must be creating resilient communities. It requires civilian governance that directly serves the people and infrastructure that respects the environment. We are incredibly honored to have distinguished Palestinian and Israeli voices with us today. Your diverse perspectives are precisely what we need to transform stagnation to action. Let us use today's sessions to challenge one another constructively. Let's examine how sustainable reconstruction that takes into account environmental challenges can be used as a legitimate security strategy. And let us commit to ensuring that the voices of civil society at the center of the transition to effective civilian governance. Thank you all. Whether you are joining us here in person at the Steinhardt Museum for the Natural History or view the live stream. Thank you for dedication to peace, your commitment to the environment, and your presence here today. Your insights are vital to charting a viable path forward. And please allow me to end by thanking the staff of the Arava Institute and our Center for Applied Environmental Diplomacy with the leadership of David Lehr and his team, Liana, Yuval, Joseph, Rachel, Shakir, Jawad, Suleiman, and Rina. And thank the Joint Implementation Committee led by Dr. Debbie Sandler and Ashraf Ajrami, Ambassador Danny Sheikh and Tahani Abu Dhaka. And also huge thanks to our partner, Mitvim Institute and their team for their valuable partnership. And finally, and most importantly, I would like to express my sincere gratitude to our supporters, our partners and donors, the Jewish Climate Trust, the Friends of the Arava Institute, the Moskowitz family, the Abramsons, the Grossman family, Ori Yankelev and Ariana Lehr. Thank you so much, and I wish all of us a successful and fruitful event. And now it's my pleasure to invite Dr. Gil Murciano, the CEO of the Mitvim Institute. Dr. Gil is the CEO of the Mitvim Institute. He previously served as an expert on Israeli foreign security policy at the German Institute for International and Security Affairs in Berlin, where he founded the Techno Initiative, turning members of the Middle Eastern diaspora in Europe into foreign policy advisors. He is an adjunct lecturer on the international politics of the Middle East at the Hertie School of Governance and holds a PhD in international relations from Freie Universität in Berlin, where his dissertation examines the role of honor in the Middle East peace negotiations. Gil. Thank you, Tarek. That was a long presentation of my CV. First of all, I want to thank the Arava Institute really for the partnership. It's great to be here this evening and to see you all. Arava, really, I mean, I think that what we share closely with Arava Mitvim, that we are all practitioners. We believe in the role of practice, whether it is environmental or political, to change political reality. And this journey, actually, התחלתי באנגלית, אני אעבור, ביקשו ממני בעברית. המסע הזה שלקחנו איתכם, תראה מה זה, באופן פבלובי. המסע הזה שהתחלנו איתכם בתוך ההיבט הזה הוא כל כך חשוב. אני רוצה להודות לערבה גם על מה שאתם עושים בנפרד וביחד במתווים.
היכולת לבנות איים של סיוע הומניטרי, לשנות המצב עצמו ודרכו לשנות המצב הגדול. כמתבונן מהצד, זה פשוט ערך חסר תקדים ו-DNA ייחודי מאוד של ארגון. אני חושב שהצלחנו היום לכנס כאן קוקטייל מושלם של מנהיגות ומנהיגים פוליטיים מן השורה הראשונה, ביחד עם מומחים ומומחיות מובילים, וביחד עם חברים יקרים מהקהילה הבינלאומית. And here I would like to congratulate our partners, our friends, our colleagues from Egypt, from the US, from different European countries, so Belgium and Netherlands and Sweden and many others. Your role in this discussion is not just important, it's crucial. אני חושב אתם יודעים, אנחנו נשמע היום הרבה מאוד על שיקום, ונדבר על שיקום, ובדרך כלל כשאנחנו מדברים על שיקום, אנחנו נכנסים לשיחה שלפעמים נשמעת מאוד טקטית תשתיתית, אתם יודעים, על חומרים שמותר להכניס או אסור להכניס לעזה, או על פסולת בניין, אני מחפש פה את עדי, שהיא האוטוריטה בתחום, או על סוגיות שנוגעות למערכת הבריאות או בתי חולים. לפעמים זה מטשטש את העובדה, שכאשר אנחנו מדברים על שיקום של עזה, גבירותיי ורבותיי, אנחנו מדברים ומדברות על משנה המשחק המדיני החשוב ביותר, או בין הלפחות החשובים ביותר, בעיצוב יחסי ישראלים ופלסטינים בשנים הקרובות. ביכולת לבנות אופציה מדינית אמיתית ישראלית פלסטינית. ביכולת להחליש את חמאס בעזה, לבנות אלטרנטיבה שלטונית. במצב הקיים של עזה שהרוסה בהיקפים של 80, יותר מ-80% מהשטח הרוס, הבונים מחדש יהיו גם אלו שיעצבו את המציאות הפוליטית מחדש, את הסדר הפוליטי מחדש. עכשיו, זה לא רק סוגיה בראייתי של משנה משחק מדיני. שיקום הוא מרכיב מרכזי בביטחון הלאומי של שיקום של עזה, או מעורבות ישראלית בשיקום עזה. זה נושא מרכזי בביטחון הלאומי של תושבי ישראל. אתם יודעים, ההחלטה, איך תיבנה עזה מחדש? מי יבנה את עזה מחדש? מה התפקיד הישראלי בבנייה מחדש? יש לה חשיבות אדירה לבניית הביטחון הישראלי, הרבה יותר בעיניי מעוד חטיבה באוגדת עזה או עוד מנהרה שנפוצץ. משום שהיא לא מתמודדת רק עם איומים מיידיים, היא מתמודדת עם התנאים שבהם יצמחו, או אולי נצליח לבלום את צמיחתם של איומים עתידים. ולכן כשאנחנו מסתכלים על התפקיד של מדינת ישראל, אנחנו רואים דיברנו עליו. רק היום היו דיונים על, עומר סיפר לי, סיפוח שטחי A בחזרה, אבל גם לגבי עזה, דיונים של סמוטריץ' על התיישבות בצפון הרצועה, שיחה ברמת המערכת הביטחונית על עידוד הגירה מרצון, כלומר, אנחנו רואים עדיין מערכת שצמודה להיגיון של הניצחון המוחלט. עכשיו, אומרים לי כאן שאנחנו נמצאים ב3 חודשים של מציאות קפואה. 3 חודשים שבהם עד הבחירות אף אחד לא יכול לעשות כלום, ממשלה לא יכולה לקחת יוזמה, ולכן אנחנו לא יכולים לצפות לשום תנועה בתוך עולם השיקום, עולם הבניית הסדר החדש בעזה. גבירותיי ורבותיי, עזה לא מצייתת להיגיונות האלקטורליים שלנו. עזה היא פצע מדמם שממשיך לדמם מדי יום והמצב מחמיר. הזמן הוא לרעתנו הישראלים בתוך התהליך הזה. כל יום שאנחנו לא משקמים את עזה, אנחנו משקמים את חמאס. אנחנו מאפשרים לחמאס ליהנות ולדעת לעשות את אותו דבר שהוא עשה בשנים האחרונות, לנצל במקרים מסוימים סיוע הומניטרי כדי להתחזק, וחמור מכך, באסון ההומניטרי הנמשך בעזה, אנחנו מציעים לחמאס מאות אלפי פלסטינים מזי רעב, כמאגר הגיוס הבלתי נדלה של חמאס בעתיד שלנו. אז זה המצב שבו אנחנו נמצאים בו, הזמן עובדת לרעתנו בתוך הסיפור הזה. אבל אני אומר, ואולי זו נקודה שמעידה קצת על השינוי, שלפחות שאנחנו מדברים עם הציבור, אנחנו מאתרים איזשהו שינוי. אתם זוכרים את צו 9 ואת כל השיחה, וציין כאן גם דני לפני כן את העניין של ההכרה שבנייה מחדש של עזה היא אינטרס ישראלי. היום הסקרים האחרונים של מתווים, ולא רק של מתווים, מצביעים על כך ש60% מהציבור הישראלי מזהים את הבנייה מחדש בעזה כאינטרס ישראלי מהותי. כולל אגב רוב מוחלט של למעלה מ70% בקרב אלו שמגדירים את עצמם כמרכז ימין מרכז מתון, תבחרו, אתם יכולים לנחש על מה אני מדבר ועל מי אני מדבר, אבל אחוזים מאוד נרחבים בין הצדדים של הספקטרום הפוליטי. אבל מה שאנחנו גם מאתרים מהסקרים זה שהם לא ממש יודעים הציבור מה תפקידה של ישראל. מעבר ללא להיות ספוילר או להיות מאפשרת, מה ישראל אמורה לעשות כדי לתמוך בתהליך האסטרטגי והחשוב הזה. ולתוך הוואקום הזה נכנס, ופה אני מוריד את הכובע ומפשיל את השרבולים,
נכנס הצוות המאוד מאוד אינטנסיבי, צוות הבנייה מחדש של מכון מתווים שעובד בצמוד גם עם ערבה וגם עם האמריקאים וגם עם השותפים האזוריים שלנו וגם עם הפלסטינים. צוות שהמטרה שלו, או שורת הנושאים שעוסקת בהם מתחילה מפסולת בניין וממשיכה לעולמות של מערכת החינוך והבריאות בעזה, אבל בסופו של דבר מונע מאותו היגיון של איך הופכים שיקום למנגנון, למכניזם, לשינוי הסדר הפוליטי. במילותיה של בר רפפורט שמובילה את הצוות, איך הופכים שיקום פיזי לשיקום מדיני. אני אסיים כאן רק באמירה אחת, אני דיברתי על השיקום כמשנה משחק מדיני, אבל זה לא רק בהקשר של ישראל ופלסטין. יושבים איתנו כאן היום גם נציגים מהשגרירות המצרית ומהסגל הדיפלומטי, ומאזינים לנו בבית גם שותפים אזוריים. רבותיי, שיקום יכול להיות משנה משחק מדיני גם בשיקום, והייתי אומר אפילו שדרוג יחסי ישראל עם מדינות ערב, בדגש על מצרים, בדגש על האמירויות, גם סעודיה בתוך הסיפור הזה. זה יכול להיות מישן סטייטמנט חדש, נושא חדש לשותפות ארוכת טווח של ישראל עם אותן מדינות, בבנייה של אם תרצו, הסכמי אברהם תעודות אור, או כל דבר שתקראו לו בהקשר הזה. לכן יש כאן ערך אדיר, ואולי נוכל להגיע למצב שבו שיקום בפעם הראשונה, אחרי שהזמן עובר לרעתנו באופן אוטומטי מאז 7 באוקטובר, בפעם הראשונה נוכל להפוך את השיקום לדינמיקה שתתחיל לגרום לזמן לעבוד לטובתנו בעזה. ונשקם ביחד ונבנה ביחד, ואני מודה לכולכם ואני מאחל לכם כנס מרתק. תודה רבה. Before we continue, I will just pursue what Gil just said, and would like to extend a particular thanks to the ambassadors of the Netherlands and Belgium who are here, and several other diplomatic representatives who come here. I know that being friends of peace is not always the most popular part of your work here in the eyes of the government, but you should know that Israeli civil society will always appreciate what you are doing and what you already did, and I hope you will continue to do. As some of you who have been to our conferences before know, this yearly event is dedicated to the memory of our deceased friend and colleague Noam Segal. And today we have asked a close friend of his, Yael Cohen-Farhan, who was also a member of Knesset and certainly one of the most prominent figures in the green organizations in Israel. וגם אני עכשיו אעבור לעברית, כי גם אני כמו גיל היה לי איזה משהו אוטומטי לאנגלית. אז יעל חברה קרובה של נועם, וביקשנו ממנה לומר כמה מילים על נועם ועל העבודה המשותפת שלהם. תודה דני, שלום לכולם. קודם כל אני רוצה להודות למכון הערבה על קיום הכנס המאוד מאוד טוב הזה, ועל כך שהוא כל שנה מקדיש את הכנס לזכרו של נועם סגל, לא מובן מאליו. אני רוצה לברך את בני המשפחה של נועם סגל שנמצאים כאן, את אמו נילי ואחיו ואחותו רועי ודוקטור גילה סגל, היום דוקטור, מזל טוב. אני רוצה גם לברך את מנכ"ל מכון הערבה, דוקטור תאריק מוחמד, ואת מנכ"ל מתווים השותפים לכנס, דוקטור גיל מוסנו, ואת שגריר האיחוד האירופי מייקל מן על השתתפותו, וכמובן גם על השתתפות ממלאת מקום ראש הממשלה לשעבר והשרה לשעבר ציפי לבני, השתתפותו שתהיה של ראש הממשלה לשעבר אהוד אולמרט. אני חושבת שזה לא מובן מאליו ששניהם מגיעים לכנס כל כך משמעותי. אני הגעתי לכאן בעיצומו של מאבק או מרוץ לפריימריז שאני שותפה בו היום, וכשקבעו איתי את התאריך הזה בכלל לא חשבתי שאני אהיה ממש 7 ימים לפני סיום המרוץ ומה תהיה הסיטואציה, אבל דווקא בגלל הזמן הכנס הכל כך חשוב הזה
גם בזמן כזה היה לי מאוד מאוד חשוב להגיע. אני חושבת שהמועמדות שלי מייצגת את כל מה שנועם האמין בו ופעל עבורו. הגישה שחייבים לשנות באמצעות מדיניות, באמצעות להיכנס למוקדי קבלת ההחלטות, החיבור בין קיימות לנושאים הפוליטיים, למדיני, ביטחוני, לשלום. התפיסה הזאת מייצגת את מה שנועם האמין בו, וכמו שנאמר, נועם סגל היה בוגר מכון הערבה, הוא היה חבר מאוד מאוד קרוב ויקר שלי. נאבקנו עוד בסוף שנות ה-90 של המאה הקודמת, מי שזוכר, למען הסביבה, נגד כביש 6. נועם ואני הקמנו יחד עם דוקטור שחר דולב את ארגון הפורום הישראלי לאנרגיה, שפועל עד היום לקידום אנרגיה מתחדשת ופועל בשיתוף מכון הערבה. נועם הלך לעולמו לפני 7 שנים אחרי מאבק קצר וקשה במחלת הסרטן, הוא היה רק בן 44. וכשלפני 20 שנה נולדה ביתי השנייה והבן שלו קצת אחריה הבכור, יותם, הוא בא, עוד שהיינו בחופשת הלידה, ורד אשתו, אלמנתו ואני, תוך כדי החלפת חיתולים, והוא הציע שנקים ארגון בנושא אנרגיה, בנושא אקלים, מתוך הבנה של מקורות האנרגיה המדלדלים בעולם, של האתגר העצום של האנרגיה המתחדשת, של משבר האקלים, של הקשר בין כל הדברים. אני חושבת שלנועם הייתה ראייה ארוכת טווח מדהימה, נדירה אפילו, ויכולת לנתח את המצב ולראות פתרונות ולהתוות את הדרך איך להגיע לשם. הוא גם מבין בגיל מאוד צעיר, והרבה לפני שהייתה נהירה, אם אפשר לומר, של צעירים לפוליטיקה, את החשיבות של עבודה עם הגורמים הפוליטיים, עם הכנסת, עם הממשלה, והוא עבד לצד פוליטיקאים ואנשי ממשלה, וזה היה חלק בלתי נפרד מהעשייה שלו, לצד מחקר והעמקה בתחומים שהוא באמת נחשב מוביל דרך בהם, נושאים שלא נחשבו אז כל כך חשובים, כמו נפט, גז ואנרגיה מתחדשת. עכשיו, כשאני נכנסתי לפוליטיקה ונכנסתי לכנסת, בזכותה של ציפי לבני שיושבת כאן היום, אז גם נועם המשיך את ניהול הפורום והביא אותו לבאמת מחוזות חדשים, וגם שיתף איתי פעולה מתוך הכנסת בקידום הנושאים החשובים של אנרגיה מתחדשת ואקלים. אחרי שהוא סיים את הדוקטורט, הוא נסע לאוקספורד לעשות פוסט דוקטורט, וזמן קצר לפני מותו הוא קיבל אישור למענק מחקר ענק, שהנושא שלו היה, של הצעת המחקר, שיתוף פעולה אזורי בנושא מים, אנרגיה ומזון, שמכון הערבה היה גם שותף להצעת מחקר, ובאמת בסופו של דבר מכון הערבה יחד עם אוניברסיטת אוקספורד הוציאו לפועל את המחקר, ואני חושבת שבכנסים הקודמים, בשנים הקודמות, דיברו הרבה עליו. תשמעו, השנים האחרונות בישראל היו באמת מהקשות שידענו, מ-7 באוקטובר, ההפיכה המשטרית שלפניו, המלחמה הבלתי נגמרת, המלחמה בבית. אני כל הזמן חשבתי מה נועם היה אומר, עלו בי מדי פעם המחשבות האלה. אני חושבת שהוא היה אומר, הכתובת הייתה על הקיר, אז הייתה סיר לחץ, חבית חומר נפץ, והנה, התפוצצה. הימין הקיצוני שמתחזק, יחד עם התחזקות הקיצונים בצד השני, הפתרון מתחיל בשינוי מנהיגות. אז אני מאמינה שזה ברור שחייבים לשקם את עזה, ועל זה הכנס הכל כך חשוב ומכובד הזה. בלי שיקום עזה לא תהיה גם לנו פה תקומה. חייבים להבין שנחזור לעוד 7 באוקטובר שוב ושוב, אם לא ניתן תקווה, ומול שכנים מיואשים אנחנו לא נוכל להמשיך עוד הרבה זמן. צריך לתת תקווה לכל מי שחי באזור שלנו. האתגרים שעומדים בפני האנושות הם אדירים, משבר האקלים, ההיעלמות של הטבע שמחזיק את החיים שלנו כאן, ואנחנו צריכים להתמודד סביבם ביחד עם כל מי שחי באזור, להבטיח את הקיום של כולנו באזור. אז כדי שזה יקרה חייבת להתחלף כאן המנהיגות, אנחנו צריכים מנהיגות שרואה את הדברים אחרת, וגם בגלל זה אני החלטתי לחזור לזירה הפוליטית ולהתמודד בדמוקרטים, אבל באמת כולנו צריכים לפעול ביחד, כל מי שנמצא כאן, כדי לפעול, לשנות את התפיסה בישראל. נועם ראה לנגד עיניו מהיום הראשון את הקשר בין ניהול המשאבים הכי בסיסיים ובין קיימות לביטחון ושלום, לשוויון ולצדק. את העקרונות והחזון האלו עלינו לשמור ולקדם.
שיהיה כנס מוצלח. תודה רבה. אנחנו נעבור לפאנל הראשון שבמובנים רבים משקף את המציאות בעזה ואת המציאות של ההסכם הזה. כי בפאנל הזה היה אמור להשתתף נציג של ה-NCAG. מישהו יודע מה זה NCAG? כן, מעטים. National Committee for the Administration of Gaza. הוועדה הלאומית לניהול עזה, הגוף המעבר שאמור היה לקחת על עצמו את ניהול עזה, לקחת מידי החמאס את ניהול עזה, אבל שמוצא את עצמו על קו הזינוק כבר חודשים רבים, משום שהוא לא יכול, חבריו לא יכולים להיכנס לעזה. ממשלת ישראל דורשת את פירוק החמאס כתנאי מוקדם לפעילותם, ולכן זו אחת הסיבות שכמו שהעליתי בדברי הפתיחה שלי, שאנחנו כאן שנה כמעט אחרי הכרזת תוכנית טראמפ ועדיין לא ממש התניעה התוכנית הזאת. אז היה אמור להשתתף נציג, לצערי הוא לא השתתף, אולי דווקא מסיבות טובות. הוא נקרא לישיבה דחופה של ה-Board of Peace בבריסל היום, יכול להיות שיגיעו משם בשורות טובות. לעומת זאת, יש לנו בזום, נכון ליאנה? את אשרף אל-אג'רמי, חבר ותיק. Do we have Ashraf? We have Ashraf. Great. אשרף אל-אג'רמי הוא מוכר לרבים מכם, כל מי שמעורב בהידברות ישראלית פלסטינית נתקל בו. שימש שר בכמה ממשלות של הרשות הפלסטינית, הוא בעיקר עיתונאי ופובליציסט מוכר, ואולי הפלסטיני המוכר ביותר לציבור הישראלי, משום שלמרות או אולי בגלל שהות ממושכת בכלא הישראלי הוא מדבר עברית רהוטה, ואולי גם בגלל זה הוא בעקשנות שרק מי שמכיר אותו יודע שהיא קיימת, ממשיך לפעול לפעמים כנגד כל הסיכויים למען הידברות ישראלית פלסטינית. אני רוצה לומר שהוא עומד בראש ארגון חברה אזרחית, עמותה פלסטינית בשם The Moore Company for Community Development, שהיא הפרטנר של מכון הערבה ללימודי הסביבה כבר שנים ממושכות. יש לנו ארגון משותף שנקרא Track 2 Environmental Forum, ואנחנו בשותפות מלאה מקדמים פרויקטים בשטח ופרויקטים של עשיית נפשות לטובת שלום סביבתי, שיתוף פעולה בפרויקטים סביבתיים. אנחנו מאוד גאים בפעילות הזאת ואנחנו מאוד שמחים על השותפות עם אשרף. אשרף, שלום, אתה באתונה, נכון? אנחנו לא שומעים אותך, יכול להיות ש... אני ביקש... זהו, כן. כן, שומעים, דבר. אוקיי, שלום וברכה. אני לא שמעתי אותך. אני רק אמרתי דברים רעים עליך, זה הכל. זה בסדר. כמו תמיד. אשרף, אני רוצה שאת השיחה הקצרה שלנו נקדיש ללשמוע את הפרספקטיבה הפלסטינית על מה שקורה בעזה ועל העובדה שאחרי כמעט שנה שההסכם 20 הנקודות נחתם, בעצם מעט מאוד התקדם בעזה. אז תן לי ככה בכמה משפטים נקודת מבט פלסטינית על המציאות בעזה היום.
שלום לכולם, אני שמח מאוד לדבר בפניכם היום. אני יכול להגיד שהמצב הוא מצב של קיפאון בעצם. עדיין הדברים לא זזו. המלחמה נמשכת, כל יום יש התקפות מצד הצבא הישראלי, יש אנשים נהרגים, יש אנשים נפצעים, יש הרבה בעיות בתוך עזה. עדיין הצבא הישראלי, צבא הכיבוש, ממשיך להשתלט על עוד ועוד שטחים בתוך הרצועה, ולמרות שהסכם ה-20 נקודות דיבר על הקפאת קו התפר או הפרדה, שהוא הקו הצהוב, ושהוא בעצם שולט ב-50% מהשטח של הגדה, של רצועת עזה, עכשיו יותר מ-60% ומתקרב ל-70% מהשטח של הרצועה, ועדיין הסיוע ההומניטרי לא נכנס לעזה בכמויות של המינימום שדיברו עליהם בהסכם הקודם, או על פי הסכם של 20 נקודות, ועדיין הוועדה לניהול עזה, הוועדה הלאומית לניהול עזה, לא נכנסה לרצועה ולא התחילה לעבוד באופן שוטף בתוך הרצועה, למשול ולנהל את העניינים. עדיין אנחנו במצב של קיפאון ומצב של דריכה במקום. הצבא הישראלי שולט ברוב השטח של עזה, חמאס עדיין שולט במה שנשאר מעזה, לא תחת שליטת ישראל, והוועדה לא עושה שום דבר, היא לא יכולה בעצם, כי התנאי להיכנס לעזה, קודם כל ישראל צריכה לאפשר לוועדה להיכנס, אבל התנאי הבסיסי להיכנס לרצועת עזה היא פירוז הרצועה מנשק של הפלגים השונים, בראשם חמאס, ונסיגה ישראלית משמעותית מהשטח שהוועדה הזאת צריכה להשתלט עליו ולמשול אותו בעצם. ועדיין זה לא קרה, ויש מכשול שלישי, בעצם אין כלים, אין סיוע, אין כסף בידי הוועדה שהיא תוכל לממש השלבים של הסיוע המוניטרי והחלמה, ואחר כך עניין הבנייה מחדש של רצועת עזה. אנחנו עדיין במצב של היום הראשון, אפילו במצב קשה יותר. אני מבחינה אוסיף אותך שנית, רגע. אני חושב שהוועדה מתארגנת בקהיר, יש לה את המשרדים שלה, והרכיבה את כל המשרדים של כל אחד ואחד מחברי הוועדה, והיא מוכנה להיכנס. ומחכים שישראל תאפשר גם לצעירים פלסטינים לצאת מעזה, להיות שוטרים, להתאמן במצרים, וזה עדיין לא קרה. כלומר, אנחנו במצב שאי ביצוע של ההסכם או התוכנית של 20 נקודות של הנשיא טראמפ. אשרף, אתה אומר קיפאון, אבל זה בעצם, זה פיקציה, אין דבר כזה קיפאון, כי כמו בטבע שלא סובל ואקום, גם הפוליטיקה לא סובלת ואקום. ובמהלך הכמעט שנה הזאת, מה ממלא את הוואקום הזה? זאת אומרת, אני מניח שהתשובה היא, החמאס ממשיך להחזיק בכוח, אבל איך זה מתבטא? ואיך זה ישפיע על היכולת לבצע את ההסכם? ככל שאנחנו מחכים יותר, הרושם שלי זה יהיה יותר ויותר קשה. אין ואקום. בעצם ישראל שולטת על כ-70% מהשטח של הרצועה,
ושם יש בעצם כיבוש של ממש לכל דבר, והשאר תחת שלטון של חמאס. חמאס יש לו שלטון אזרחי ויש לו שלטון ביטחוני או צבאי, וחמאס שולט בכל דבר בתוך השטח שנשאר תחת שלטונו, והחיים ממשיכים כפי שחמאס וישראל רוצים, אבל לא כפי שהעם ברצועת עזה או אפילו כל הגורמים המעורבים בתוכנית ובהסכמים רוצים. כולם רוצים שהדברים יזוזו בצורה אחרת לגמרי, והבנייה מחדש לרצועת עזה תתחיל, ואנחנו מדברים על תוכנית שהיא בסופו של דבר מובילה לשיקום של רצועת עזה ובנייה מחדש לרצועה וקשר בין הרצועה לגדה המערבית, ומדברים על תהליך מדיני בסופו של דבר. אולי זה גם בתנאי שהרשות הפלסטינית תתחיל או תבצע את הרפורמה, והיא מתחילה בעצם, ויש בחירות בחודש נובמבר. אחת מהדרישות של הקהילה הבינלאומית, אירופה וכל השאר, ועדיין בשטח אין שום דבר קורה, להפך, הדברים נעשים יותר קשים, והחיים ברצועת עזה מאוד לא אנושיים, תת אנושיים בכל דבר. כן, אולי מילה על הפוליטיקה. הזכרת שיש בחירות באופק. מ-1 עד 10, כמה נראה לך שהבחירות האלה יתקיימו בצורה מסודרת, גם לפרלמנט וגם לנשיאות? אני חושב שזה כמעט, אם אני אשים מספר, זה 7 מ-10. אני חושב שכל הצדדים מעוניינים בבחירות, והרשות הפלסטינית והנשיא מחמוד עבאס בעצם קיבל החלטה, כי זה תנאי שהדברים ישתפרו בתוך הגדה המערבית וגם לקישור בין הרצועה להגדה. והמצב גם בגדה המערבית גרוע מאוד, בגלל שאין סיוע ממשי לרשות הפלסטינית, היא לא מסוגלת ואין לה כלים להתנהג באופן טבעי, אפילו לשלם משכורות לפקידים שלה, וגם כן יש טרור של המתנחלים והשתלטות על השטחים בתוך הגדה המערבית, והתקפות היומיומיות על הכפרים ועל השכונות ועל הערים השונים של הגדה המערבית. אנחנו במצב קשה מאוד, ואולי הבחירות יהיו אחד הכלים לשפר את המצב ולהתחיל במדיני. עוד 3 דקות. אני רוצה קצת לחרוג מהתסריט ולשאול אותך שאלה על שיתוף הפעולה בין הארגונים שלנו. אתה עומד בראש עמותה פלסטינית שמלכתחילה קרתה ברית עם שותפה ישראלית, ועושים פרויקטים משותפים, כולל לאורך כל חודשי המלחמה. איך זה מתקבל בסביבה שלך? מבחינת מנטליות של אנשים באופן כללי לא מקבלים שיתוף פעולה בין ארגונים פלסטינים לישראלים, במיוחד במצב הזה. אבל אנחנו הצלחנו ללכת, כפי שאומרים, נגד הזרם, והצלחנו גם כן לקבל
איזה מין תמיכה ציבורית באופן מיוחד ברצועת עזה. אנשים קיבלו את העיקרון של שיתוף פעולה בין הארגון שלנו, דאמור לפיתוח החברה, ומכון ערבה. ואנשים יודעים, אנשים שאנחנו עשינו להם מקלטים הומניטריים בתוך הרצועה בשיתוף פעולה עם הערבה, מקבלים את זה ויודעים שזה בא מתוך שיתוף פעולה ישראלי-פלסטיני בעניין הזה. גם אנשים מבינים ויודעים ששני הארגונים בעצם מאמצים את העיקרון של שתי מדינות לשני עמים, ואנחנו רוצים להגיע למצב של שלום בר קיימא ושלום אמיתי בין שני העמים, וכולנו מתנגדים למה שקרה וקורה עכשיו, אם זה נגד העם הפלסטיני או לפעמים נגד העם הישראלי, אבל באופן כללי כולנו רוצים שיהיה שלום והעם הפלסטיני יקבל את הזכות ויממש את הזכות שלו בהגדרה עצמאית וקבלת מדינה עצמאית משלו, וזה תנאי שיהיה ביטחון ויציבות באזור. ועד שנגיע לפתרון מדיני כזה, אנחנו מעוניינים לשנות את התנאים בשטח ולאפשר הבנה ואם אפשר דו-קיום עד שנגיע לפתרון כולל לסכסוך הזה. תודה, פשוט תודה על הדברים המעודדים האלה. תודה לכם. אני רוצה להגיד שמעבר לחברות האישית בינינו, שמאוד מאוד חשובה לי, השותפות בין הארגונים שלנו היא ממש היהלום בפעילות שלנו, אני חושב, ואני מייחל שבשנה הבאה תוכל שוב לבוא ולהיות נוכח אישית בכנס הזה. תודה רבה לך. לאיחוד האירופי יש תפקיד עצום בכל מה שנוגע לתמיכה בחברה האזרחית בישראל ובפלסטין ולשיתופי פעולה, ואף על פי שהאיחוד האירופי נדחק מהזירה הדיפלומטית הישירה שנוגעת לעזה ולזירות אחרות, האיחוד האירופי ממשיך למלא את התפקיד הכל כך חשוב שלו של תמיכה בארגונים אזרחיים וביוזמות של שיתוף פעולה, ואין ספק שיותנע סוף סוף התהליך של שיקום עזה יהיה לאיחוד האירופי תפקיד מוביל. שגריר האיחוד האירופי בישראל מייקל מן מסר לנו דברים מוקלטים. אני רק אומר שמייקל מן הוא השגריר, אם כך, של האיחוד האירופי בישראל מזה מספטמבר 25, שהוא החזיק בשורה של תפקידים בכירים בשירות החוץ של האיחוד האירופי, ושהוא מאז שהוא הגיע לכאן הרבה מאוד ארגונים אזרחיים כבר מצאו אצלו ואצל הצוות שלו אוזן קשבת לפעילות שלנו. אז בבקשה נשמע את דבריו של מייקל מן. Dear participants, dear friends, thank you, Dimitri, for convening this timely discussion on Gaza's reconstruction. The challenges ahead are immense. Nearly 3 years into this devastating conflict, the need to look beyond the immediate crisis has become more urgent than ever. Rebuilding Gaza will be one of the defining challenges of the years ahead. Not only about rebuilding homes, schools, hospitals, water and energy systems, it is also about rebuilding trust
institution and a credible political horizon. Without that, reconstruction alone cannot deliver lasting stability. We are following closely the work of the Board of Peace and remain in close contact with High Representative Madnok and his team. The EU's approach is rooted in 4 pillars: humanitarian assistance, where we are the largest donor; security, through our mission, EUBAM Rafah and EUPOL COP; governance, as the largest supporter of the Palestinian Authority and its reform program; and early recovery and reconstruction in cooperation with our international partners. Let me briefly expand on these. Firstly, the EU is the largest humanitarian donor to Gaza. We are mobilizing a coalition of EU member states and like-minded partners to coordinate early recovery efforts. As we speak here today, the EU is hosting in Brussels more than 60 delegations for a meeting at the Palestine Donor Group to advance these discussions. In parallel, we speak clearly about the continued need for Israel to facilitate unimpeded access to humanitarian access, to reopen crossings, including by the Cyprus Maritime Corridor, and to reverse its decision on the NGO registration law. Secondly, the EU is the largest supporter of Palestinian Authority reforms, and we are working on our support to the National Committee for the Administration of Gaza as a transitional body until the return of a reformed PA. Professionalizing institutions, ensuring transparency, and fostering local ownership are key. This is why the EU's direct financial support to the PA is rooted in the implementation of its reform agenda, agreed jointly in 2024. In fact, the Palestine Donor Group meeting today will be the first occasion to take stock of reform progress and review results of the first audit, with focus on the new welfare system. Thirdly, we are well aware that lasting reconstruction requires lasting security. The EU supports this through our 2 civilian missions. The first one, EUBAM Rafah, provides third-party presence at the Rafah crossing point. The second mission, EUPOL COPS, focuses on support of the Palestinian Justice Institution and police, including possible support to Gaza's criminal justice state, and perhaps, at the later stage, training of civil police for Gaza, should conditions allow. At the same time, sustainable reconstruction must go hand in hand with credible security arrangements that address Israel's legitimate security concerns and prevent Hamas from rearming or returning to power in Gaza. Ultimately, Gaza's recovery cannot be separated from a broader political solution. This is why the EU's engagement is not just about rebuilding Gaza, it's about reviving the 2-state solution. The EU remains convinced that a lasting peace can be based only on Israel and Palestine living side by side within secure and recognized borders. This may be a familiar message, but it is precisely at moments of deep uncertainty that the value of the EU's consistent and principled approach becomes most clear. The EU will remain a reliable partner to all those willing to advance this goal, including through the Global Alliance for the Implementation of the 2-state solution. Thank you. האמת שמה אם צריך שורה תחתונה לשני הדוברים האחרונים, זה להבין עד כמה הנושא של השיקום קשור לנושא המדיני ולנושא הפוליטי, ושזה אולי המכשול הגדול ביותר מבחינת הממשלה שלנו כרגע, שכמובן לא רוצה שום נגיעה לאיזשהו משא ומתן להסדר מדיני, ולכן הדרך הטובה ביותר לחסום את זה זה לא לאפשר את תחילתו של השיקום. יש מטבע לשון כזאת שמתחילים את ההצגה של הדוברת הבאה בלכבוד ולעונג לי, אבל הפעם זה אמיתי. זה באמת כבוד גדול לי, וזה באמת עונג גדול לי להזמין את גברת ציפי לבני. רגע, אני צריך להגיד עוד כמה דברים רעים עלייך. אני לא, כאילו...
לא נורא. כולם יודעים, ממלאת מקום ראש הממשלה, שרת החוץ, שרת המשפטים ועוד כל מיני דברים טובים. אבל בעיקר אני חושב בשנים האחרונות היא קול שמקשיבים לו, קול ששומעים אותו בכל העולם. היא אחת הקולות המבוקשים ביותר בקהילה הבינלאומית לשמוע על המציאות הישראלית, והיא עושה את זה בדבקות ובאומץ לב, ואנחנו שמחים שהיא מצטרפת אלינו לכנס הזה. אני אסיים ואומר שאף על פי שהיא הייתה פעם הבוסית שלי, נשארנו חברים, ושאמילי ואני מאוד מאוד אוהבים אותך ושמחים שאת פה. תודה רבה והערכה הדדית. טוב, תודה רבה, שלום לכולם. קודם כל אני אתייחס לכותרת של הכנס כדי קצת לדייק, כי הכותרת של הכנס היא תוכנית השלום של טראמפ. עכשיו בואו נאמר את האמת. אמנם טראמפ כשהניח את 20 הנקודות הוא דיווח לעולם איך הוא סיים עכשיו סכסוך של 3,000 שנה. בואו, זה לא יביא לשלום בין ישראל לפלסטינים, ואם מישהו חושב שתוכנית שלום שמתעלמת מיהודה ושומרון, או מי שרוצה לומר הגדה המערבית, יכולה לסיים את הסכסוך, הוא קודם כל טועה, דבר שני הוא מטעה, וזה מסוכן בעיקר בימים שבהם יהודה ושומרון בוערת בפעילות בלתי נסבלת, אלימה של יהודים כלפי פלסטינים שחיים שם, וחומר הנפץ הזה פשוט יכול להתפוצץ בפנים של כולנו. ובכל זאת, אם נתייחס לתוכנית, התוכנית היא חשובה, התוכנית היא טובה, התוכנית היא התחלה, ואני מקווה גם דבר שישנה את המציאות בעזה לטווח הארוך. עכשיו, זה נכון שתמיד בתוכניות כאלה המבחן הוא ביישום, אבל בעיניי עצם העובדה שנקבעו בתמיכה אזורית ובינלאומית עקרונות מחייבים, שמייצגים בעיניי את האינטרסים של כל הצדדים, ובצדדים אני לא מתייחסת לחמאס, אליו אני אתייחס תכף בנפרד. עצם זה דבר חשוב. וכן חשוב לומר את האמת ביחס לחמאס, ולמה חשוב שהעיקרון המרכזי גם של תוכנית טראמפ הוא הבנה עמוקה שהקיום של החמאס ברצועת עזה, או בכלל, כארגון טרור חמוש, כמיליציה חמושה, ואו כגורם שלטוני, אין איתו תקווה לשלום. אין איתו תקווה לשלום לא לישראלים, אין איתו תקווה לשלום לפלסטינים. הם מייצגים סכסוך דתי, ג'יהאדיסטי, שלא נאבק למען זכות, אלא נאבק נגד הקיום של הכופרים, שזה בגדול אנחנו, במקום שבו אנחנו נמצאים בין הים לירדן. ולכן אני תמכתי, אני כבר אומרת, בכל המבצעים שהיו נגד החמאס, ובוודאי במלחמה שנדרשה אחרי 7 באוקטובר. אבל אזרחי ישראל חייבים להבין שאנחנו מדברים במלחמה שהיא אסימטרית בין מדינה לבין ארגון טרור. אנחנו מייחלים לניצחון המוחלט. מה זה מייחלים? הלכו עם כובעים פה. פוליטיקאים מכרו את הסיסמה הזאת. אבל מבחינת ארגוני הטרור, עבורם הניצחון הוא הישרדות. ובכל נקודת זמן שבה תיפסק המלחמה יכול לצוץ לך הטרוריסט התורן, גם אם חיסלו והרגו את כל אלה שהיו מעליו ולפניו ומכל צדדיו, לסמן וי ולהמשיך, או לפחות לנסות להמשיך ולהתחמש. ולכן חייבים מהלכים מדיניים משלימים אחרי מהלכים צבאיים נדרשים, כשהמהלכים האלה המדיניים לא אמורים להיות עם אותו ארגון טרור, אלא עם הגורמים הפרגמטיים יותר מתונים, אלה שמכירים בקיומה של מדינת ישראל, וזה בעצם מתקיים ברשות הפלסטינית, בין אם על ידי הרשות הפלסטינית עצמה, או פתח כגורם פוליטי בתוכה.
עקרונות הליבה שהתוכנית שמה על השולחן של תוכנית, הם כמעט המובנים מאליהם. אני חושבת שכל מי שאי פעם עסק בשאלה איך מתקדמים מפה ביחס לעזה, שם אותם על השולחן. פירוז עזה, דרך אגב, לא דרישה ישראלית בלבד, הוסכמה בעבר במשא ומתן שניהלתי עם הרשות הפלסטינית, פירוז מוחלט לא רק בעזה, אלא גם בכל שטח שיקבלו. פירוק חמאס מנשקו, החלפתו בשלטון פלסטיני פרגמטי ואפקטיבי, ולכן תידרש בשלב הראשון עזרה מבחוץ כדי שיהפכו להיות אפקטיביים, כשהשיקום האזרחי הכרחי, והוא בוודאי שלב מעבר ונדרש לסיוע ההומניטרי המחויב, אבל חשוב שהוא לא יתבצע דרך החמאס, כי במקרים שבהם הוא יתבצע דרך החמאס, הם גזרו את הקופון לצורכי התחמשות מחדש, והתוכנית כוללת הדדיות ושלבים. זאת אומרת, אני לא אכנס לפרטים, אבל על פניו נשמע טוב, אבל בואו, תכלס אנחנו תקועים. וכדי להבין למה אנחנו תקועים, לפחות בחלק הישראלי, כי זה דבר שאנחנו יכולים לשנות, בבחירות שיהיו עוד כמה חודשים, אני רוצה לחזור אחורה ולהתרומם לרגע ולהבין מה בעצם המדיניות של ישראל. עכשיו, חשוב להבין שזה לא פעם ראשונה שהעקרונות האלה מונחים על השולחן. אני הנחתי אותם כהצעת החלטה של מועצת הביטחון, שתואמה יחד עם ארצות הברית בסיום מבצע צוק איתן. ישבתי בחדר עם נתניהו שהיה ראש הממשלה, מזכיר המדינה קרי היה בוושינגטון, שגריר ישראל באום ושגרירת ארצות הברית באום היו בניו יורק, והם חיכו שנתניהו יסכים, ומה יכול להיות רע בתוכנית שכוללת באמת הכנסה הדרגתית של הרשות הפלסטינית, תהליך של לפחות כיעד של פירוז עזה, אבל הייתה שורה בסוף, כן, שצריך לחזור לתהליך מדיני בין ישראל לבין הרשות הפלסטינית, ונתניהו אמר לא. אותם עקרונות קראתי גם אני ואחרים פומבית מיד עם תחילת המלחמה אחרי ה7 לאוקטובר, אמרתי להם תחשבו, תכינו את היום שאחרי, זה לא אומר שצריך להפסיק את המלחמה עכשיו, אבל כן צריך לדעת לאיפה אנחנו הולכים ואיך יראה היום שאחרי, ואיך מגייסים את העולם לעקרונות האלה. אבל כאמור הממשלה ברחה מהיום שאחרי, הונחה בפברואר 25 לדעתי התוכנית המצרית שהוגשה גם לליגה הערבית, שכללה פלוס מינוס את אותם עקרונות, אבל נתניהו לא אמר כן, עד שטראמפ, כמו טראמפ, בסוף הניח את התוכנית ואמר לא, אתה צריך לקבל את זה. עכשיו, טיימינג יש לו משמעות תמיד, בעיקר בדברים האלה, והזמן, כל מי שמתבלבל, עובד נגדנו בעיקר בדברים האלה ובמקומות האלה. וככה בזמן שעבר שישראל לא רצתה ליזום עד שטראמפ הניח את התוכנית, הצטרפו קטר וטורקיה, רע לתפארת בעיניי. והדבר הנוסף שקרה מאז שהונחה התוכנית ועד התחלת היישום, וכרגע אלה הימים האלה, חמאס מעיז היום גם לעשות וגם לומר דברים שאין מצב שהיה מחזיק בעמדה הזאת מיד אחרי ה7 באוקטובר, כשישראל הסתערה על עזה, כשהעולם כולו עוד היה מזועזע מזוועות ה7 באוקטובר, והיום הוא בעיקר עוסק בתנאים בתוך עזה ופחות בביטחון הישראלי. עכשיו, למה בעצם ממשלת ישראל, למה נתניהו אומר לא להצעות שעל פניו משרתות את הביטחון של מדינת ישראל? ממשלת ישראל ראתה ב7 באוקטובר או במלחמה שאחריו הזדמנות לגירוש של מיליונים, כיבוש, סיפוח והתנחלות מחדש בעזה. הדברים האלה נאמרו לצערי גם על ידי טראמפ וגם על ידי שרים ישראלים. לא רק שזה בזבז זמן, זה גם פגע בלגיטימיות של מדינת ישראל לפעול בתוך עזה, כי אתם יודעים, קשה לדבר ולהסביר שכל מה שאנחנו עושים זה לצורכי ביטחון, כשהשרים שם מסבירים שבעצם כל הרעיון הוא סוג של טרנספר מרצון. ואז ניסו למצוא כל מיני פטנטים איך מחליפים את חמאס בלי להגיד רשות פלסטינית. חמולות
ומקורבים לרש"פ, אבל שהם לא כאלה, וכל מיני, ותאמינו לי, אני יודעת, ישבו מומחים על גבי מומחים, בצבא, במכוני מחקר, לנסות למצוא את המילה הזאת, שנתניהו יתרצה, דרך אגב, גם בוושינגטון עוד בתקופת ביידן, שנתניהו יתרצה ויגיד זה בסדר שהם אלה שיחליפו את החמאס. אבל זאת בדיוק הקונספציה שהובילה אותנו ל7 באוקטובר. כי כולם מדברים, וזה החלק הקל, כולם תוקפים את נתניהו על זה שהוא תחזק את החמאס. נכון, רע מאוד. אבל לא כל כך מדברים על זה שבמקביל הוא החליש בכוונת מכוון את אותם גורמים מתונים ברשות הפלסטינית. עכשיו זה משחק סכום אפס. חמאס חזק, הרש"פ והפתח חלשים, הם לא נמצאים שם, הוא שולט. וההצלחה הגדולה שלו מאז 7 באוקטובר זה שהוא הצליח לשווק לציבור בישראל שחמאס ופתח זה אותו דבר. חמאס והרש"פ זה אותו דבר. מבחינתו, מבחינת הממשלה הזאת, הרוצחים המתועבים של 7 באוקטובר הם כמו אלה שמתאמים איתנו עכשיו תיאום ביטחוני ביהודה ושומרון. מבחינתו ארגון טרור שלא מוכן להתפרק מנשק זה כמו אותה רשות שהסכימה לפירוז מלא בכל מקום שבו היא תקבל שליטה. הייתי אומרת שזה עיוורון מדיני, אבל זה חמור יותר, כי אני יודעת שהסיבה היא אידיאולוגיה משיחית ופוליטיקה שנכנעת לה. עכשיו שלא נתבלבל, חשוב לומר את הדברים, יש לי ביקורת מאוד גדולה על הרשות הפלסטינית. ניהלתי איתה משא ומתן פעמיים, אבו מאזן לא התרומם לגודל הרגע, לא קיבל הצעות הוגנות לגמרי על בסיס העיקרון של 2 מדינות לאום שהיו על השולחן. הם חלשים, חלקם מושחתים, והדרישה לרפורמות אצלם היא קריטית. ותוכנית טראמפ התחשבה גם בצורך ברפורמות ברשות הפלסטינית וגם בחוסר היכולת של נתניהו לבלוע שלטון חליפי לחמאס שהוא הרשות הפלסטינית או פתח, ונכנסו לקונספט של ממשלת הטכנוקרטים גם כעניין זמני עד שיבוצעו הרפורמות בחמאס, ברש"פ. בזבזנו זמן על כל המילים האלה והניואנסים האלה, אבל בסדר. אבל עכשיו ממשלת הטכנוקרטים תקועה בקהיר ולא מקבלת בעצם אישור להיכנס ולהתחיל לבצע את מה שהיא צריכה לבצע. חמאס נשאר ומחזק את השליטה שלו מעבר לקו שבו צה"ל נמצא, משתלט על הסיוע, גוזר קופונים כפי שהוא עשה כל השנים, ולא מוכן, נכון לעכשיו, להתפרק מנשקו. עכשיו, אני חושבת שדרישת הפירוק והפירוז היא דרישה צודקת, אבל עמידה במקום עכשיו והמתנה, הרי זה לא דבר נכון, כי כבר למדנו שאין ואקום, שהזמן עובד נגדנו. אז השאלה איך ממשיכים קדימה בכל זאת לפי אותם עקרונות, ולא להיכנס לעצירה, כי כמו שנאמר קודם, אין כזה דבר סטגנציה. שום דבר לא עומד במקום, ושום דבר גם לא יהיה לטובתנו אם רק נמתין. וזה הזמן שבו ניקולאי מלאדוב, שאני מאוד מאוד מעריכה אותו, עבדתי איתו בעבר, הוא מכיר את המציאות, הניח על השולחן עוד הצעות שהן הצעות במסגרת התוכנית, לא דרמטיות, אבל משהו שיראה לישראלים שאפשר להתקדם עם ממשלת הטכנוקרטים, בלי שזה מחזק את חמאס, ויעביר מסר לפלסטינים שהנה אפשר להתחיל לייצר שינוי, והוא הציע לעשות פיילוט או פיילוטים בתוך השטחים שצה"ל כרגע שולט, מה שאמור להיות ווין ווין. עכשיו, במה ממשלת ישראל עכשיו עוסקת? כי בסוף אם מעבירים את השליטה, יש את הממשלה הטכנוקרטית, ועכשיו זה מגיע, אנחנו מגיעים גם לפקידים שינהלו בפועל את השטח בפיילוט הזה שיוקם בתוך השטח. אז עכשיו בודקים לא רק אם כל אחד מהם קשור לחמאס, שזאת בעיניי בדיקה ראויה, הרי אנחנו לא רוצים לתת לחמאס להיכנס בדלת האחורית, אלא גם אסור להם להיות קשורים לפתח או לרשות הפלסטינית.
ובעצם אנחנו נמצאים עכשיו באותה קונספציה, רק בסדר גודל יותר, ירדנו קומה. אבל זאת אותה קונספציה שהובילה ל7 באוקטובר. הקונספציה שאומרת עכשיו, לא כמו שהיה קודם, נתחזק את חמאס אבל נחליש את הרשות הפלסטינית, הפעם לא זה ולא זה. אז מי כן? ובאמת צריך פעם אחת להבין שמי שלא רוצה או לא מציג תוכנית ריאלית, או לא מוכן לקבל את הרש"פ או את הפתח, יקבל את החמאס, כי זה מה ומי שיישאר. ומי שלא רוצה טכנוקרטים, יקבל רוצחים. כי אלה הבחירות במזרח התיכון. אבל, סליחה, מספרים לנו שיש אופציה אחרת. האופציה הנוספת שמדובר עליה עכשיו באולפנים וחלק מהפוליטיקאים, והיא אוחזת בציבור וזה כל כך מתסכל, שיש איזה מין תקווה משונה כזאת של הציבור בישראל, שמוזנת על ידי פוליטיקאים, שאם התוכנית תקרוס, זה טוב. כי אם זה יקרוס, אז צה"ל יוכל לחזור לעזה ונוכל לחדש את המלחמה ונפתח עליהם את שערי הגיהנום ואז נגיע עד הניצחון המוחלט. ואני רוצה לשאול, כאילו לא למדנו כלום? לא היינו שם כל כך הרבה זמן? צה"ל לא פעל, הילדים שלנו היו שם, המחירים ששילמנו. זאת אומרת, יש משהו, איזה פטנט צבאי שלא ידענו אותו ב8 לאוקטובר ועכשיו יודעים אותו, וכל מה שצריך זה רק תנו לצה"ל לנצח, לשחרר את הרצועה, ואז עכשיו נגיע לניצחון המוחלט. הרי ברור היום, או לפחות צריך להיות ברור היום, שרק כוח צבאי לבדו עושה שינוי והוא הכרחי. ואמרתי לכם קודם, אני תמכתי ותומכת בכל נקודת זמן בפעילות גם צבאית נגד החמאס. אבל אם נחזור לאותה נקודת מוצא, אנחנו עלולים להיות במצב שבו בעצם המלחמה הזאת, ארוכה מכל סבב, עצימה מכל סבב, תיגמר בסוף, או עלולה להיגמר בסוף, כמו כל הסבבים שהיו. בגלל חוסר הנכונות לתת סיכוי לתהליך מדיני, כי אנחנו חיים עם ממשלה שעבורה עדיין האיום בה פחות מחמאס, אלא יותר מהגורמים המתונים הפלסטינים שמדברים במונחים של תהליך מדיני, או שתי מדינות, או משהו שאולי אפשר יהיה להתקדם איתו ולדבר איתו. עכשיו, היינו אמורים ללמוד. אני עוד זוכרת את נתניהו אחרי עופרת יצוקה, נעמד בגבעות אשקלון, ואומר, תנו לי ללמוד את כל אני ידע להפעיל כוח צבאי חזק מול החמאס. וסיסמאות דומות המתאימים שמיינים. ואנחנו לפני בחירות, והאמירה אחרי 7 באוקטובר בעצם זה שהציבור זז ימינה, ובמילים אחרות אל תדברו איתנו על שום דבר מדיני, אלא רק על מה אפשר לעשות ללמוד כוח צבאי. נכון, יודע עשתה, אבל לא רק אלא בכלל. ומתמודדים בבחירות גם אומרים, תנו לנו עוד כוח פוליטי כדי שאנחנו נפעיל עוד כוח צבאי, ואז אנחנו אלה שנוכל להביא את הניצחון, כי הממשלה הזאת בסוף התחלשה, היא לא הפעילה מספיק כוח. תראו, צריך להיות ברור שאחרי 7 באוקטובר, ובעיקר אחרי 7 באוקטובר, כל ממשלה בישראל תהיה מחויבת לפעול כבשנים. וכל ממשלה בישראל תדע להפעיל את צה"ל בעת הצורך. אבל כדי להחליף את החמאס בשיקום ולייצר מציאות טובה יותר
לנו ולפלסטינים צריך מדינה. ואם תישאר ממשלה שממשיכה לתמוך בקונספציה, שמחלישה את המתונים, את הפרגמטים, כל סיכוי לפרטנר שאי פעם יקום ברשות הפלסטינית, אז מה עשינו? ממשלה שלא יודעת או לא רוצה להחליף את החמאס בשלטון פלסטיני אחר, תוביל אותנו לאחת משתי אופציות, שתי גרועות ותישאר. או שחמאס יושב בתפד הזה נציג לווסט, או שנגרר לכיבוש עזה, הולך, ואז מה? הרי בסוף, ובעצם בתחילה, הם יצעקו נקמה, כל אירוע צריך לשאול, אוקיי, ואז מה? מה האסטרטגיה? והאסטרטגיה של הממשלה הזאת מבינה את כולם מערכת. בגלל חוסר הנכונות שלהם להמיר את האידיאולוגיה המשוכית, התפיסה של אולי בכלל נשלח פנימה, להקים עוד אפילו, נשלח עוד אזרחים ישראלים, זה לא קשור לי. וזאת הבחירה האמיתית, זה בין ביטחון לבין אידיאולוגיה ופוליטיקה שנכנעת לה. ולכן אנחנו צריכים ממשלה שתנהג באחריות וביטחון ותפעל צבאית ומדינית לשינוי מציאות ארוך טווח. ותראו, יש וכולכם מכירים את זה מהחיים, וסופית אחד, מי שרוצה לקיים תוך שמירה על הביטחון ימצא את הדרך, ימצא את הרעיונות היצירתיים איך להתקדמים בתוך המסגרת הזאת בלי לוותר על הקומות. מי שרוצה לטרטר, תאמינו לי, ימצא את הדרך. וזה הבדל מהותי בהתייחסות שונה לאותה תוכנית שכבר מנסות הראשית שלה. ולכן צריך לחזור אחרי הבחירות לאסטרטגיה הנכונה ועומדית ביטחון מדינת ישראל, אסטרטגיה דואלית, לפעול נגד הגורמים החיצוניים הג'יהאדיסטיים ולעשות את זה בשיתוף פעולה ביחד עם הגורמים הפרגמטיים והמתונים בעולם ובמזרח התיכון. אני יודעת שזה לא על סדר היום, לא כאילו, אולי זה פחות על סדר היום של העולם שעסוקים כולם באיראן ובהורמוז ובאלף ואחד אירועים נוספים שקורים בעולם. אבל אנחנו בדרך הקשה, בדרך הנוראית שמה שקורה בעזה לא נשאר בעזה. זה רגיע לניבויים שלי שמממש את המציאות הנוראי של מדינת ישראל שמאחר השתקים האלה שבא לידי ביטוי במלחמה צודקת, אבל היא חייבת היום להיות ממונפת לשינוי מציאות לטווח ארוך, צבא אסטרטגי וגם מעשי בשטח. תפנית רב יכולה להיות השנה. תודה רבה. טוב, אני אגיד את זה. האזרח שבי מצר על כך שציפי לבני בשלב זה לא חוזרת למנהיגות הפוליטית של ישראל, אבל החבר שבי יכול להבין את הרתיעה שלה מזה. מטעמים של אתיקה אני מנוע מלהציג את משתתפי הפאנל הבא כולם. פן הואשם בניגוד אינטרסים. איפה עמנואל? אבל את עמנואל אני יכול להציג. עמנואל אלבאז פלפס שתנחה את הפאנל הבא. היא עיתונאית עם ראייה, עיתונאית מאוד יוצאת דופן בנוף הישראלי, כי היא רואה מעבר לגבולות של ישראל ושל המזרח התיכון ומגלה שיש עולם שלם מסביב ושקורים בו דברים מעניינים. חוץ מזה היא אומרת דברים מאוד מאוד ברורים ולא מתפשרים בפאנלים בטלוויזיה בצורת דיבור נינוחה, מאופקת ולא אמוציונלית,
אבל כולם נשתלים מסביב. ובעיקר, זה מה שאני אומר, יש לה את המבטא הכי חינני בטלוויזיה, by far. עמנואל, בבקשה, take it from here. המיקרופונים זה לשם, אני מניח? תודה רבה. תודה רבה, דניאל. אני אתחיל כמובן להציג את הפאנל שלנו, ושלום לכולם. נועה שוסטרמן דביר מובילה את תוכנית פלסטינים והאזור במיינד ישראל, שהיא קבוצת ייעוץ אסטרטגי שעוסקת בקידום הביטחון הלאומי של ישראל. שלום נועה. אפשר כפיים למי שנמצא. דוקטור עומר צענני, סגן אלוף במילואים, ראש היחידה המדינית ביטחונית המשותפת של מכון מדווים וקרן ברל כצנלסון, שעוסקת בקידום פרדיגמה מדינית ביטחונית חדשה לישראל ובהכנת תוצרים לממשלה הבאה. אז אולי יושבת פה חלק מהממשלה הבאה. אמילי חיה מואטי, לשעבר חברת כנסת מטעם מפלגת העבודה, סגנית יושבת ראש הכנסת וחברה בוועדת החוץ והביטחון בכנסת 24, ומתמודדת היום בפריימריז של מפלגת הדמוקרטים. שלום. אני לא יודעת אם זה קיים, אבל חשבנו שבזמן שאנחנו מדברים על שיקום עזה, הקשר בין שיקום ביטחון והתפקיד של ישראל, אפשר יהיה להקרין פה תמונה של העזתים שצפו במשחק כדורגל של ברזיל נדמה לי. למחרת היו דיווחים שמי שארגן את הקרנות האלה, כשרואים עשרות פלסטינים אם לא מאות יושבים על הריסות בעזה, שאותו בן אדם איך נגיד נהרג, חוסל, מת בהפצצה של צה"ל. אז אם יש לנו את התמונה זה יהיה טוב, כי אני חושבת שאני רק אגיד בפתיח שאנחנו מדברים על שיקום עזה, ואני חושבת שאנחנו צריכים לקחת בחשבון שאנחנו לא רואים ולא רואות את עזה. והסיבה שאנחנו לא רואים ולא רואות את עזה, ואנחנו לא כל כך יודעים מה קורה שם, וביקשנו מאשרף אל-עג'מי לפני כן קצת לספר, זה קודם כל כשל של העיתונות הישראלית, אבל יש מעבר לכך דבר שאני חושבת שנורא חשוב להגיד, לפחות לי, אין כניסה לעיתונאים זרים לעזה מתחילת המלחמה. ממשלת ישראל סגרה לגמרי את הגישה לעזה. זה דבר שהציבור הישראלי, אנחנו, מי שיושב בחדר הזה, לדעתי צריך להיות מעורב בלדרוש ובלהפעיל לחץ ציבורי כדי שדבר הזה ישתנה. טוב, אנחנו נדבר על מה האינטרס הישראלי בשיקום ומה התפקיד של ישראל. לפני כן בוא נדבר על יחסי הגומלין בין שיכון לביטחון. בעצם האם הפירוז של עזה צריך להגיע בסוף השיקום, או האם הוא תנאי לשיקום? ונועה, את חושבת שדווקא ההתעקשות הישראלית לפירוז הרצועה ולפירוק חמאס מנשק, זה ספוילר בתהליך הזה. תסבירי. כן. תראי, אז א', תודה רבה, כיף להיות פה. ברמה העקרונית כקונספט, כן, שיקום תמורת פירוז יש בו הרבה היגיון. בעצם להגיד לחמאס, אנחנו מדינת ישראל, לא נאפשר לארגון לנצל את השיקום של עזה, עד שלא תתחייבו, שלא לא תנצלו את זה לטובתכם, לא בעצם תנצלו את השיקום כדי להתחמש. סך הכל אמירה שהיא אמירה הגיונית, וגם מול הקהילה הבינלאומית סך הכל יש בקונספט הזה היגיון, כי באמת אף אחד לא רץ לשים כסף על השיקום של רצועת עזה, כל עוד חמאס נשאר שם חמוש, והסיכוי לעוד פעם חידוש הלחימה מול רצועת עזה, ובעצם הריסה של כל השיקום הזה תוך זמן לא רב, זה עדיין נמצא על השולחן. ולכן שוב, קונספטואלית הדבר הזה הוא הגיוני. אבל האופן שבו היום מדברים על שיקום תמורת פירוז הוא בצורה מאוד מאוד מקסימליסטית. זאת אומרת, לא יהיה שיקום, כלום, שום דבר, לא פינוי הריסות, לא מה שנקרא שלב ה-rehabilitation,
לא יהיה כלום, בעצם נחיר אחד מעל המים, זה מה שיהיה מותר לעזתים, עד שחמאס יסכים להתפרק מנשקו בסוף התהליך בצורה מוחלטת. גם בנושא של פירוק מנשק, יש כל מיני שלבים, יש מה שנקרא הקפאת נשק, יש נשק קל, יש השמדה של נשק, יש decommissioning, זאת אומרת גם buyback, יש כל מיני מנגנונים שבהם אפשר לעשות את התהליך הזה שנקרא פירוק מנשק. מה באה מדינת ישראל ואומרת? אני לא מכניסה גרגר עד שחמאס מתפרק בתהליך הסופי שלו. עכשיו סתם לסבר את האוזן, ניקח את הדוגמה של צפון אירלנד שמאוד אוהבים לדבר עליה, כי באמת היא דוגמה קלאסית, היא מראה לנו טיפה על איך תהליך כזה יכול לעבוד בצורה טובה. לקח 7 שנים מהחתימה על הסכם שישי הטוב, עד שהתחיל תהליך הפירוק מנשק, עד שהוא התחיל, לא עד שהוא נגמר, עד שהוא התחיל, ו13 שנים סך הכל. זאת אומרת, כל הדבר הזה יש לו אורך נשימה מאוד מאוד ארוך. באה מדינת ישראל ואומרת, אני לא עושה כלום, עד שהדבר הזה לא נגמר. ומה קורה בזמן הזה? ואנחנו, אני מניחה שעוד נדבר קצת, וגם שמענו את אשרף מדבר על המצב בעזה, אבל בסוף 1.6 מיליון איש חיים באוהלים. אין סניטציה ברצועת עזה, ואנחנו נדבר על זה טיפה בהמשך, אבל חשוב להבין שהזמן פה הוא סופר סופר קריטי, ולכן הווטו הזה שישראל שמה, הוא בסופו של יום גם לא מאפשר לעשות, בעצם לא לנוע, לא ימינה ולא שמאלה. עומר, אתה אומר שהפירוק של חמאס מנשק הוא לא יכול לקרות רק באמצעים צבאיים, ואתה מדבר על דה-לגיטימציה של חמאס. נכון, וזה מתכתב היטב עם, קודם כל שלום לכולם, זה לא טריוויאלי שהאולם מלא כשאנחנו מדברים על עזה, זה מאוד משמח אותי ונותן תקווה. כן, אני אמשיך את הקו של נועה, ואני רוצה להגיד, הסיפור, וזה גם מתכתב עם מה שהשרה לבני אמרה, הסיפור הזה של צעדים קטנים מאפשר לספוילרים לתקוע את התהליך. זה לא עובד. הסיפור הזה, אם אתם זוכרים, יש רשימת דרישות של מועצת השלום מישראל, שאומרת תעשו 1, 2, 3, זה לא עובד. הסיפור חייב להיות סיפור מערכתי, בגישה מערכתית, וכל עוד אנחנו לא מחברים, connecting the dots, קודם כל את השיקום, את הסיפור של אופק מדיני, את הסיפור של שלטון חלופי לחמאס, את כל הסיפורים ביחד, לא יקרה כלום. ואמרנו את זה אגב בתחילת המלחמה, עוד בתוכנית הראשונה שהוצאנו בפברואר 2024, ברגע שאומרים הרשות לא נכנסת, הכל מתפרק. אף גורם לא ייכנס לממן, אף גורם בחמאס לא יגיד, אוקיי, אני מקבל את צו השעה, אני מקבל את הנרטיב החדש, ואני מוכן להתפרק. כל הדברים האלה לא יקרו. אבל אני רוצה לקחת את זה עכשיו לכיוון החיובי, מה צריך לקרות. אז אני אדבר קודם כל ב-level עקרוני, ב-level על, ואז אני אתן דוגמה ספציפית לנושא הייבוש של חמאס, שעליו אנחנו פחות מדברים, והוא אולי אחד הנושאים הכי קריטיים. אבל אני אתחיל קודם כל 3 תנאים מרכזיים, וזה שוב מתכתב עם מה שנועה אמרה. 1, להכריז שהרשות הפלסטינית היא השלטון החלופי של חמאס. ממשלת ישראל לא רואה ברשות הפלסטינית שלטון חלופי לחמאס. החמאס מכיר בזה שהרשות הפלסטינית צריכה להיות השלטון החלופי. עכשיו, למה זה קריטי? שוב, כי אנחנו לא יכולים לדבר על משהו זמני בלי להניח את הקרקע לשינוי המערכתי שצריך להיות. נלווה לזה הסיפור של אופק מדיני. הזכירה ציפי לבני גם את עניין הגדה המערבית. אנחנו לא יכולים להגיד לפלסטינים, הסיפור מתחיל ונגמר בעזה, ומה שקורה בגדה המערבית תעזבו אתכם. אנחנו היה לנו גם שיח עם האמריקאים, שאני לא יודע אם יש פה נציגות של השגרירות האמריקאית, כן יש. יש פרשנויות לתוכנית טראמפ. תוכנית טראמפ, אנחנו רוצים להבין אותה כתוכנית שאמורה להיות חלק מתוכנית פרוגרמטית סדורה, שתהיה חלק שתכלול גם את הגדה המערבית. אם אתם קוראים בדקדקנות את 20 הנקודות, לא בטוח שאפשר להבין את זה משם, וזה לא סתם קרה, זה קרה בשיח עם נתניהו, שגרם לזה לקרות עמום לסעיפים 19, 20, 18 וכו'. והדבר השלישי, וזה לגבי חמאס, זה הגישה של DDR, אותה דוגמה שנועה נתנה, הסיפור הזה של disarmament,
demobilization ו-reintegration אני דיברתי עם 5 אנשים שהובילו את התהליכים האלה ברחבי העולם. חלק כשלו, חלק הצליחו. והם אמרו לי את 2 המסקנות שלהם. ברגע שאין מעטפת מדינית ואין מעטפת כלכלית, הדבר הזה לא מצליח. צריך גם שילוב של גם לחצים וגם תמריצים, ואז אתה מצליח לנוע קדימה. ופה אני מתחבר למה שאת אמרת קודם. הסיפור הזה של חמאס הוא גם ארגון שנסמך בראש ובראשונה על הלגיטימציה ברחוב הפלסטיני. כשהרחוב הפלסטיני, וראינו את ההפגנות שהיו בעזה, כשהרחוב הפלסטיני יבינו שיש אופק אחר, שיש כיוון אחר, שיש נרטיב חדש, הם יצביעו ברגליים נגד חמאס, וחמאס לא יוכל לעמוד מנגד, ולכן זה הסיפור. ועכשיו אני רוצה רק ממש בכמה מילים לתת דוגמה קונקרטית לסיפור של ייבוש חמאס, שהוא ממש קריטי, וזה מראה כמה הגישה המערכתית היא מתחייבת. יש פה 3 דברים שצריך לעשות, ופה אנחנו אגב מפרסמים נייר חדש של יצחק גל, שלשמחתי נמצא איתנו כאן, מומחה לכלכלה, ליחסים כלכליים ישראלים פלסטינים וישראלים עם מדינות ערב, נייר שיופץ ממש בימים הקרובים. למשל בואי ניקח את כל הסיוע, כל מנגנון הסיוע, מי שלוקח כיום את מס היבוא, מיסי היבוא, זה הרבה כסף, זה חמאס. גם היום מי שלוקח את מיסי היבוא, זה לא שיש גורם אחר שמצליח להתגבר על כך. עכשיו כדי לקחת את מיסי היבוא חייבים מנגנון. המנגנון קיים, קוראים לו הרשות הפלסטינית מתוקף הסכמי פריז, מהסכמי אוסלו. אבל אנחנו מסרבים לקבל את הסכמי פריז. זאת אומרת, זה דוגמה אחת לאחד המרכיבים המשמעותיים ביותר. דוגמה שנייה, כל הסקטור הציבורי, שהוזכר, אם אתם זוכרים, חמאס שאמר שהוא מוכן לוותר על השלטון, אבל להשאיר את המנגנון הציבורי בעינו. אנחנו חייבים להחליף את הלבל, לפחות את הלבל הבכיר והבינוני בכיר, ואז אין סי לחמאס. כמובן שאנחנו לא נוכל, ואני חושב שזה לא נכון להחליף את כל הפקידות הקיימת של עשרות אלפי אנשים ברצועת עזה. אפשר לעשות מנגנון של חנינה וכו'. ואותו דבר לגבי כל הטיפול הכספי, כל זה מחייב שיתוף פעולה, גם מודיעיני, גם אכיפתי, יחד עם מדינת ישראל. כל הדברים האלה לא יעבדו בלי מנגנונים של שיתוף פעולה, זה לא עובד ברשימת דרישות וכו'. ולכן אני חושב שזה יקרה כנראה רק בממשלה הבאה ולא בממשלה הנוכחית, לצערי. אמילי? אני רוצה לשאול אותך באמת שאלה מהותית ופרקטית, אבל לפני כן אני חייבת לשאול. אנחנו, לא רק שהנושא הזה הוא לא משודר ולא פותח מהדורות, אנחנו גם לא שומעים את נציגי אפילו המפלגה של הדמוקרטים, ממש לוקחים את הנושא הזה של שיקום עזה או בכלל היום של אחרי בעזה כנושא שמדברים עליו היום. יש כן דיבור על אופק מדיני, אבל בעניין הזה, האם אתם עוסקים בזה? האם אתם עובדים? האם אתם מכינים תוכניות? האם זה כן עניין שהוא סוגיה חיונית מבחינתך? תראי, המחנה שלנו חי שנים תחת דה-לגיטימציה לאפשרות שיהיה כאן אחרת, לאפשרות של נורמליזציה, כל שכן לאפשרות של שלום. ורבים מאיתנו במחנה מגיבים כמו קורבן אלימות לדה-לגיטימציה הזאת. לזה תחברי גם דור צעיר שלא מכיר ימים אחרים, דור שמכיר בעיקר אלימות אגרסיבית כלפי הרעיונות של שלום, כלפי הרעיונות של הסדר מדיני, כלפי הרעיונות של פיוס. זאת אומרת, בני אדם, לפני כמה ימים הייתי בהדר יוסף באיזה מפגש ודיברנו על מתינות, וחברת מפלגה אמרה לי, אני לא מתונה, אני בעד שלום, ואפילו מושגים של שלום ומתינות נעשו כמו שהמיינסטרים הישראלי, הממלכה, הממלכתיות נעשתה הימין, ואז כל מה שהוא פוליטי הוא שמאל, אבל המיינסטרים הוא ימין, אז גם כל מה שמתון הוא ימין. זאת אומרת, כל המאוויים שלנו, של החברה הישראלית, של לחיות חיים שיש בהם איזשהו ערך ואיזשהו תכלית, הפך להיות איזשהו מגרש של הימין הישראלי, ואנחנו כאילו מודרים מהסיפור הזה. עכשיו, ברור שכל סיפור השיקום והפירוס, תמורת פיתוח, אין אחד בממשלת ישראל כיום שרוצה את זה.
והם אומרים את זה בלי למצמץ. אם זה במהלך... זה שטיפת בוקר אור. טוב. אם זה בתקופת המלחמה, גם לפני אגב, אם זה היום בזמן בחירות, שהנושא המדיני חזר להיות הנושא שהס מלהזכיר. בסופו של דבר, מה שאני חושבת שצריך לעשות, אני סליחה על המילה, לתכלל, זאת אומרת, אין גורם אחד מטעם הממשלה, שמעוניין לתכלל את האירוע הזה שנקרא היום שאחרי. וכשאני אומרת לתכלל, אני מדברת גם על תקצוב וגם על לוח זמנים ויעדים. כרגע יש את 20 הנקודות של טראמפ, 15 הנקודות של נדנוב. אנחנו במין מעגלים כאלה של דיבורים שנעשים לנו מעל הראש, כולם מרוצים. מהצד שלנו אין לאיש מושג מה לוח הזמנים, ולזה תוסיפי עיסוק אינטנסיבי ותקופת בחירות, ולזה תוסיפי את כל מה שאמרתי מקודם על הדה-לגיטימציה, ותקבלי צד אחד שעסוק בסיפוח דה פקטו, ובדברים חמורים הרבה יותר מזה, אני לא מדברת על תחזוק יומיומי של הטרור היהודי בשטחים, קריצות ותחזוקים, וצד שני שנלחם על החיים שלו, ובתוך זה מתעדף את הנושא המדיני כמעט אחרון בסדר העדיפויות למרבה הצער. ונקפוץ קדימה, נניח הממשלה מתחלפת, יש תוכנית מוכנה? אני זוכרת, בפעם האחרונה, כשאת היית חברת כנסת, את הגשת הצעת חוק לנציבות שלום, שהייתה בעצם, שהייתה אמורה להיות, היה אמור להיות לשיטתך גוף מקביל למל"ל, שהוא מתעסק בכל הנושאים שהם לא ביטחון גרידא, אלא כל השאר. האם זה דבר שהוא ישים לגבי עזה? קודם כל, בוודאי, ומה שנוכחתי תוך כדי, שאגב גם ציפי לבני, גם אהוד אולמרט שאמור להגיע לכאן, מאוד תמכו בהקמה של נציבות כזאת, גם אהוד ברק. מה שנוכחתי תוך כדי תנועה, בנט הוריד את זה מסדר היום, פניתי לעיסאווי פריג' שהיה השר לשיתוף פעולה אזורי, והוא אמר לי תכיני תקציב, רצים עם זה. ביום ראשון שלפני פיזור הכנסת הוא אישר את התקציב להקמת פיילוט של נציבות השלום. זה אומר בגדול שחבר כנסת מסוגל לקבל כאלה החלטות ולממש אותם ולהשתמש בתקציבים של משרדי ממשלה, ואני מתכוונת לעשות את זה פחות או יותר בשבוע הראשון לכהונתי בכנסת הבאה. הרעיון הוא שיהיה גוף עצמאי שמסונף לאחד ממשרדי הממשלה הרלוונטיים ויעסוק בסוגיות של תשתיות, אנרגיה, חינוך, בריאות וכל מה שזה אומר. לצד השני יש גופים כמו הצבא, המל"ל וכולי, אבל הרעיון הוא באמת לא גוף מתחזק, לא גוף שעכשיו 10 שנים קדימה, אלא שיש לו לוח זמנים ויעדים. תוך שנה אלו הדברים שצריכים לקרות. אז תוך שנה אותו גוף צריך להגיש לראש הממשלה תוכנית רלוונטית שנדון בה גם תוך כדי תנועה. זאת אומרת, הם יושבים עם מקביליהם הפלסטינים, ויש מקבילים פלסטינים לרעיונות האלה, וחוזרים בהתחלה לשר הממונה, ואז בסוף התהליך מקץ שנה לראש הממשלה. אגב, לא המצאתי את הגלגל, בואי, הסכם אוסלו גם התחיל מדיונים בחדרי חדרים ומטיסות הלוך חזור של יוסי בלין וגורמים נוספים. אז זה משהו שאפשר לעשות אותו. כל מה שאנחנו צריכות זה לא דעת קהל אוהדת ולא קמפיינים ולא בלבולי מוח. אנחנו צריכים הנהגה, אומץ לב ורצון טוב, וזה לחלוטין ישים. תודה. אז את בעצם כבר מדברת על שלב הביצוע, אני רוצה לקחת אותנו חצי שלב אחורה ולשאול שאלה קצת מטריסה. למה שיקום עזה זה בכלל אינטרס ישראלי? כ-70% מרצועת עזה תחת שליטת צה"ל כרגע. האוכלוסייה דחוסה אל תוך מה שנשאר מהרצועה, וכ-30%, ואפשר לומר בסדר גמור שישאירו את חמאס בחלק הזה. יש מין רצועת ביטחון ענקית בין חמאס לבין היישובים של העוטף והקיבוצים. אי אפשר כרגע לעשות 7 באוקטובר מחדש, אז
למה בכלל לשקם את הרצועה? כמובן אני מניחה בצד את כל השיקולים המוסריים וההומניים וכו', ושואלת מבחינת האינטרס הקר הישראלי. תראי, אז א', זו שאלה מצוינת, כי אני חושבת שבאמת בשיח הישראלי בסוף הכל מסתכם בביטחון לא ביטחון. ויש איזו צרות ראייה ביחס למה עוד נמצא על השולחן. אז קצת להבין מה קורה בעזה. דיברנו על זה בערך 35%, ה-70% זה קצת מוגזם. בערך נגיד 35% מהרצועה, חיים שם כ2 מיליון, 2.1 איש, שמתוכם 80% אין להם מגורי קבע. זה אומר הם גרים באוהלים. אוהלים שעפים להם ברוח, בחורף, בקיץ. אין תשתיות. ברמה הכי בסיסית אין תשתיות. תשתיות זה סניטציה. זה אומר שמישהו הולך לשירותים, עושה את מה שהוא עושה, וזה זורם לאיזשהו מתקן לטיפול שפכים. אין את זה. אין שירותים באוהלים האלה שהם חיים בהם. אין פינוי זבל. אין פינוי זבל. מה זה אומר שאין פינוי זבל? אז אנשים מתמודדים עם המצב כמו שהוא. אז יש מתחם של אוהלים, מייעדים בתוך ה-35% מהשטח הזה, שסך הכל זה אזור שהוא יחסית צר, אין בו הרבה מרחב, מייעדים איזשהו אזור שהוא בתוך עיר האוהלים הזאת, שהוא האזור שמפנים אליו את הזבל, ופשוט אנשים שופכים לשם את הזבל, והכל מצטבר. ומה יש שם? המון חולדות. חולדות שמעבירות מחלות. עכשיו אני אגיד סיפור מזעזע שאני שמעתי לא מזמן מפי גורם מוסמך. אין כלבים כמעט היום בעזה. אתם יודעים למה? לא אכלו אותם, הם פשוט התחילו לתקוף ולהעביר מחלות והם פשוט הרגו אותם. אז אחת הסיבות שהיום יש חולדות זה לא רק הזבל ושאין סניטציה, אלא גם כי אין בעצם מה שימנע את ההתפשטות, כי אין כלבים וחתולים שיכולים למנוע את ההתפשטות של אותם חולדות. ואלה התנאים שאנשים חיים בהם. עכשיו, שוב, אני שמה בצד כמוך את הסיפור המוסרי. מה קורה בתוך תא שטח כזה מבחינת מחלות? אותם אנשים שאולי אנחנו מייעדים אותם ביום מן הימים לעבור לאזור הירוק, הנקי מטרור. איזה מחלות יש להם? אנחנו רואים לאט לאט חזרה של מחלות שלא ראינו. השפכים האלה בסוף מוזרמים לים, ליד מתקן התפלה של אשקלון. אלה המים שאנחנו שותים אותם. זאת אומרת, יש פה ראייה, ודווקא אנחנו עם מכון הערבה, באמת ההסתכלות הסביבתית פה היא סופר חשובה. להבין שבסוף הדבר הזה הוא לא מוכל, זה שנשים גדר לא אומר שזה נגמר בתוך הגדר. יש פה הרבה מאוד שיקולים שצריכים להטריד אותנו, וגם כמובן הסיפור של הלגיטימציה הבינלאומית. בסוף אם אנחנו רוצים, עזבו רצועת עזה, כל מהלך שיש לנו היום, מול החות'ים, מול האיראנים, מול לבנון, מול סוריה, הדבר הזה, כשהקהילה הבינלאומית מסתכלת עליו, וככה היא מזהה אותנו, יש לנו בעיה מאוד גדולה מבחינת השיח הבינלאומי, לא רק במדינות הערביות ובמדינות אירופה, וגם היום בארצות הברית, שאנחנו מאבדים את החברים הכי טובים שלנו. והדבר הזה הוא דרמטי, ואנחנו לא מפנימים אותו, כי אנחנו, כמו שאמרת, הציבור הישראלי לא יודע מה קורה ברצועת עזה, וכשמנסים לספר לו, הוא כועס שמספרים לו מה קורה ברצועת עזה. ואני חושבת שיש לנו אחריות לנסות כמה שיותר כן לדבר על זה, ולהסביר את זה, באמת אולי בפרספקטיבה שהיא לא מוסריסטית, עם כמה שבאמת אני כן חושבת שזה חשוב, אבל באמת של איך הדבר הזה משפיע עלינו בחשיבה קדימה. אמילי, רצית להוסיף? אז רציתי להוסיף, לפני שנועה דיברה על העובדה שאנחנו בסוף יחידה גיאוגרפית אחת, ואי אפשר להתעלם מזה. אבל גם אם לא היינו יחידה גיאוגרפית אחת, אם יורשה לי לסטות לאזור של המוסר, בסוף בני אדם שחיים בסבל, אין שום היגיון שכמה מטרים ספורים משם, בני אדם יישארו אדישים לסבל שלהם. זה פשוט, כאילו, הרעיון שאנחנו יושבים פה כולנו שחקנים ניטרליים, אנחנו לא שחקנים ניטרליים, אנחנו לא בני אדם ניטרליים, וסבל של האחר מסב לנו סבל. ואז גם זה אינטרס ישראלי, זאת אומרת, גם להיות כל הזירה הבינלאומית, אני בכלל חושבת שהסכסוך הישראלי-פלסטיני זה הגזע
הכי רעיל שממנו מסתעפים הענפים שמרעיפים את כל החברה הישראלית. וזה משפיע על הפערים החברתיים, וזה משפיע על המצב הבינלאומי של ישראל, וזה משפיע על הבריונות ברחוב, אבל גם האפשרות הקטנה הזאת של להיות חברה מוסרית יותר, להיות חברה שערה לסבל של האחר, שמתקשה לראות אותו, שנותנת כתף, גם לזה יש ערך. אבל רגע, אז תשלים, אבל כבר סימנו לנו שנשארות רק 10 דקות, וזה היה לפני 1.5 דקות, אז אני כן אקח אותך לנושא הבא, תשלים מה שאתה רוצה ותקפוץ לנושא הבא. אני אגיד מה שאני רוצה. בדיוק, לא, אבל תענה לי. בוא נדבר על התפקיד של ישראל והתפקיד של הקהילה הבינלאומית, ארצות הברית בעיקר. יש את ה-CMCC בקריית גת, יש את מועצת השלום. ראינו שכשדונלד טראמפ רוצה שתהיה הפסקת אש בלבנון, יש הפסקת אש בלבנון. והשאלה היא, האם, וראינו שבוע שעבר היה דיווח על כך שארצות הברית העבירה מכתב דרישות לישראל, בין היתר לאפשר ל-NCAG להיכנס ולהעביר כספים ל-NCAG וכו'. האם ארצות הברית יכולה ללחוץ על ישראל, צריכה ללחוץ על ישראל? מה התפקיד פה של הקהילה הבינלאומית ומה הצעדים שישראל צריכה לעשות, לא עושה, כדי שהמצב יתקדם? יש לך 2 דקות, סתם. אני פסימי, אני לצערי פסימי לחודשים הקרובים, כי כמו שגם נאמר פה קודם, כל העיניים הוסטו לכיוון איראן, מבצע הורמוז, יש בארצות הברית בחירות קונגרסיאליות, טראמפ נמצא במקום אחר. אני חושב שאם לא היה את הסיפור האיראני, יכול להיות שהיינו במקום אחר. אני לא חושב, שוב, התפקיד הישראלי הוא כל כך קריטי בכל התקדמות, שאי אפשר לאכוף על נתניהו לאהוב את התהליך ולקדם את התהליך, כשהוא בא ואומר וממשיך להגיד ולהתגאות בזה שישראל עברה מ-53% שליטה בשטח ל-70% בשטח, ולהצהיר שרצועות הביטחון זה הדבר הכי חשוב של מדינת. זאת אומרת, לא השתנה משהו בבסיס, ולכן אני לצערי פסימי בעניין הזה. אני רוצה לחזור רגע למה שוב, אני פסימי לגבי החודשים הקרובים. אני חושב, יש תוכניות סדורות, אנחנו מכינים תוכניות סדורות, גם לממשלה הבאה, אנחנו גם מפרסמים חלק מהדברים, גם לגבי הגדה המערבית, גם לגבי רצועת עזה, וברגע שישראל תחליט ליטול יוזמה על הדברים, אז אנחנו גם נראה שזה נעשה בצורה שבאמת מקדם את האינטרס הישראלי, שבאמת מפרקים את החמאס ובאמת מפרזים וכו'. רגע, תוכניות שהן במסגרת ה-20 נקודות או שהן אחרות? לא, תוכניות לממשלה הבאה, שמסתכלת גם על רצועת עזה, גם על הגדה המערבית, חלקן הוזכרו לאחרונה על ידי סמוטריץ', כמו למשל קיפול לאחור של הסיפוח, כמו למשל פינוי מאחזים וחוות לא חוקיות ועוד הרבה דברים, תוכנית מערכתית לטפל בנוער הגבעות, אבל גם לגבי רצועת עזה, תוכניות שלמות לגבי איך מקדמים את הנושא, לא באמצעות הענות לאמריקאים, אלא באמצעות נטילת יוזמה של ישראל לאיך נכון לקדם את תוכנית טראמפ, איך נכון להגדיר את הרשות הפלסטינית כאינטרס ביטחוני חיוני של מדינת ישראל. אגב, זה לא דברים שאני אומר, זה דברים שיואב גלנט, שר הביטחון הליכודניק, אמר, וזה אחת הסיבות שהוא לא המשיך להיות שר ביטחון. זה דברים כל כך בסיסיים. אגב, בעבר כשדיברנו, וציפי לבני דיברה קודם על התקופה של 2014, 2015, עוד לפני שהדברים הלכו והידרדרו, היה ברור שאינטרס העל של ישראל זה שהרשות הפלסטינית תחליף את החמאס ותחזור לרצועת עזה. היום זה רחמנא ליצלן, זה נתפס כמשהו. אני רוצה לחזור רגע ולהגיד מזווית אחרת, נאמרה פה זווית מוסרית ונאמרה פה זווית סביבתית, ביטחונית. לא עובד המצב שבו שני יריבים נמצאים על חלק כל כך קטן של אדמה, ובו צד אחד סובל בצורה כזאת ולא מממש שום דבר מהאינטרסים שלו, והצד השני רוצה לקבל ביטחון, זה לא עובד. עכשיו אני רוצה להחזיר אותנו לאחרי מלחמת ששת הימים. כבר בימים הראשונים אחרי מלחמת ששת הימים, המצרים שידעו היטב שישראל היא הכי חזקה באזור, זה גם המצרים וגם הסורים, התחילו בפעולות טרור שלאחר מכן גברו, אחרי זה מלחמת ההתשה, אחרי זה מלחמת, זה לא יעזור. סטטוס קוו יציב קורה
רק כאשר היריב מרוצה. עכשיו היריב, אני לא מדבר על חמאס, אני מדבר על העם הפלסטיני. העם הפלסטיני, כשימומשו השאיפות שלו, או לפחות יהיה אופק למימוש השאיפות, אז אנחנו נקבל משהו מהדברים שאנחנו רוצים. נועה, נקודה בקצרה, כי אין הרבה זמן, אבל בעיניי נקודה חשובה. כשדיברנו לפני כן, את אמרת לי שגם הרשות הפלסטינית לא ששה לכניסה של ה-NCAG לתוך הרצועה ולעבודה המאומצת שלה. תסבירי. תראי, NCAG, ויש לי הרבה הערכה כלפי הניסוי הזה, נוצר בחטא. הוא נוצר בלחץ ישראלי כבד על האמריקאים, לא חמאס, לא פתח. ועם הדבר הזה האמריקאים הלכו ויצרו ועדה טכנוקרטית. עכשיו בואו שנייה נחשוב על זה, למה ישראל כביכול אמרה לא פתח, לא רשות פלסטינית? כי אי אפשר לסמוך עליהם, תראו, צריך לעשות רפורמות וכו' וכו'. עכשיו, אי אפשר לסמוך עליהם, הם צריכים לעשות רפורמות, אז במקום זה אנחנו נביא יש מאין, אנשים חסרי כל לגיטימציה ציבורית, שמעולם לא עברו בבחירות ולא שימשו באף תפקיד ציבורי במקום שבו הם חיים, אלא באמת היו טכנוקרטים, אנשים שיודעים את העבודה אבל הם לא אנשים ציבוריים, ונדרוש מהם עכשיו להקים ישות אין מאפס, שתהיה כל כך חזקה שהיא תוכל לאתגר את חמאס ולשקם את רצועת עזה בתקציב של 70 מיליארד. במנותק מהרשות, בלי שום חיבור לישות הזאת, שעם כל באמת הביקורת גם הלגיטימית שיש לנו כלפיה, בסופו של יום היא רשות ממוסדת, שיודעת לעבוד, שיש לה אינטראקציה עם הציבור, שהיא חיה בתוך עמה. ולכן הדבר הזה, כרגע הרשות מסתכלת עליו ואומרת, חבר'ה, אתם כפיתם עלינו את ה-NCAG הזה, אנחנו רצינו להיכנס לרשות, היו תוכניות מהרגע הראשון, איך הם נכנסים לתוך הרצועה, אתם כפיתם עלינו את הנושא הזה. בבקשה, נראה אתכם מסתדרים. אתם לא רוצים להכניס אותנו? תסתדרו לבד. עכשיו, מה לאט לאט ה-BOP מגלים, מועצת השלום? שאין כל כך אנשים שרצים לממן את הניסוי הזה של הנשיא טראמפ. שישות משפטית לא מאוד מאוד ברורה, שספק יש בה גם כל מיני אלמנטים של שחיתות ונפוטיזם, מדינות לא זורקות על זה כסף. איחוד האמירויות היו בין היחידים שא' אין להם מנגנוני שקיפות יותר מדי של תקציבים, אז הם יכולים גם להרשות לעצמם להעביר את הכסף, רק שעכשיו הם עסוקים בהורמוז. אז אין כל כך אף אחד שזורק על הדבר הזה כסף. האמריקאים, הקונגרס לא מאשר את מרבית העברות שטראמפ התחייב אליהם, פשוט שוב כי זה עניין של רגולציה והמחוקק האמריקאי לא סס להעביר כסף לישות שלא כל כך ברור מה הסטטוס החוקי שלה. ואגב האירופאים קמים ואומרים לנו יש כסף, אנחנו גם מוכנים לשים אותו על שיקום עזה, אבל אנחנו לא עובדים דרך הדבר הזה שנקרא BOP, אנחנו יודעים לעבוד מול הרשות, יש הסכמים בין מדינת ישראל לבין הרשות הפלסטינית, אנחנו יודעים להעביר אליהם כסף, תועיל מדינת ישראל לעבוד עם הרשות, או לכל הפחות שנייצר מנגנונים שקופים ומנהלתיים תקינים, ויהיה על מה לעבוד. אז כרגע אנחנו נמצאים באיזה מין לימבו כזה, שבאמת הכל תקוע מהרבה סיבות, והרשות אומרת, אוקיי, צומוד, אנחנו בעמידה איתנה. ביום מן הימים גם האמריקאים יבינו שבלי הרשות הפלסטינית הדבר הזה פשוט לא מתרומם. אני חושבת שמה שאנחנו מכנות לימבו, כאילו טעות הובילה לטעות, אני חושבת שזו הייתה המדיניות של נתניהו מ-day one. הוא רצה שזה ייחשל, והוא כבר הצליח לצפות את התגובות של הרשות הפלסטינית לכל הרעיון הזה, והנה זה מתמוטט לנגד, זאת אומרת, הנה זה לא מצליח. אבל זה לא כי היו כאן כוונות טובות ונפש חפצה, ואיכשהו זה לא... נתניהו עשה את כל זה כדי להכשיל את הצעדים האלה ולהרוויח זמן, והתוצאות למרבה הצער לפנינו. אז אתה תסגור, כי נשאר. אבל אני לא יודעת אם התכוונת, אבל נועה נגעה בשאלת הכסף והמעורבות של השחקניות האזוריות, שעכשיו עסוקות במה שקורה אצלן בבית. כן, היום באירופה, נכון, הציוות האירופי, רשמתי לי, הודיע להעברת כמעט $1 מיליארד,
כסף שאמור לבוא לסיוע בעזה, זה מדינות אירופה, יפן, הבנק העולמי והבנק האירופי להשקעות. אבל הכסף הסעודי הגדול, האמירתי, הוא לא מגיע, ואני מוסיפה לזה ממש כדי לסגור, בעיקרון יש את סעיף 17 בתוכנית טראמפ, שאומר שאם חמאס לא מניח את הנשק אפשר להתקדם בלעדיו, באזור שכבר צה"ל נמצא בו, אמרנו, בין 60% ל-70% מהרצועה. למה הפיילוט של רפיח שדובר עליו להגיד לא יוצא לפועל? למה בעצם שום דבר לא מתקדם בהנחיית ארצות הברית? אני חוזרת לשאלה הזאת. זאת שאלה מצוינת. אני כבר זוכר את השאלות האלה ואת הדינמיקה הזאת כבר חצי שנה בערך. אנחנו גם בשיח גם עם האמריקאים ומדברים איתם על זה, והדברים לא קורים כי לא רוצים שהם יקרו, כמו שנאמר פה, זאת מדיניות מכוונת. הסיפור הזה של פיילוט ברפיח, אני מכיר אותו כבר מעל לחצי שנה. ועדיין החומרים של הדואל יוס תקפים גם לגבי הכנסת חומרים לרפיח, שזה בשטח לכאורה בשליטה מלאה ישראלית, ועדיין זה לא קורה. אני חושב שזה לא יעבוד. אגב, זה גם לא יעבוד ברצועת הביטחון בלבנון לדעתי, הפיילוטים האלה. זה שונה מאוד, אבל זה לא עובד, כי אנחנו צריכים את אותו שינוי מערכתי שאני דיברתי עליו. עכשיו, אני רוצה להכניס פה עוד מימד שהוזכר, אני חושב, על ידי אשרף אג'רמי. יש בסוף את ההבנה, את הצהרת הכוונות, אבל יש בסוף כמה מהלכים אסטרטגיים שהם לדעתי game changers שבאמת ישנו את הדברים, גם בהקשר של הרשות הפלסטינית. ופה אני רוצה לדבר על הבחירות. יש פה שאלה. יש כאלה שטוענים, אופוזיציונרים, שמדברים על זה שבלי בחירות כצעד ראשון לא יתקיים כלום. בחירות איפה? כי הבחירות לנשיאות ברשות הפלסטינית, יש לנו עוד מעט בחירות בנובמבר אם אני לא טועה, אבל לפלסטינים, תכף נדבר, אני לא מדבר על אצלנו, כן. אבל עוד לא מדברים על הבחירות לנשיאות. עכשיו, הבחירות לנשיאות יכולים להניע תהליך שבו יהיה תשובה לכאורה מלאה להגיד, הנה, אתם אומרים שהרשות הפלסטינית היא מושחתת, היא כבר לא ראויה וכו', אז בואו נעשה את הבחירות כמה שיותר מהר. יש גישה אחרת שאומרת, אנחנו חייבים שהבחירות יהיו על קרקע שהציבור הפלסטיני יודע במי לבחור, כי יש שתי דרכים. המוקאוומה, המשך ההתנגדות שהובילה אותם לאסון כמו שהיא הובילה, או איזשהו לבחור באנשים שדוגלים באופק מדיני ובשתי מדינות שחיות זו לצד זו. הסיפור הזה עוד לא מתקיים. ברגע שיהיה הדינמיקה הזאת, אני חושב שהמהלך הזה הוא מהלך מאוד מאוד חיוני ומאוד חשוב. צריך לזכור, הבחירות המקומיות שהיו, היו בלי חמאס. הבחירות שהולכות להיות יהיו בלי חמאס. זה הוכחה לכל אלה שאמרו חמאס יוכל להתחפש וזה, זה בלי חמאס ולכן זה אפשרי. וזה עדיין היה בחירות דמוקרטיות וזה יכול להיות בחירות דמוקרטיות. הדבר השני, הוזכר פה הגדה המערבית, המימד האסטרטגי השני זה החיבוריות בין עזה ליהודה ושומרון, לגדה המערבית, לא כרגע, אבל בהמשך, שוב, ברגע שאנחנו שמים הנהגה פלסטינית חדשה והבנה שהרשות הפלסטינית זה לא רק עזה, אלא זה עזה והגדה המערבית, אז אנחנו כבר בדרך הנכונה, ואם לא יהיה שני הדברים האלה, אנחנו נשאר תקועים במדמנה הזאת של תקועים במקום. אם זה היה תלוי בי, היינו ממשיכים עוד שעה, שעתיים, אבל סימנו לנו כבר לסיים, אז תודה רבה לכל מי שהיה פה היום, ותודה לכם. ורבותיי, אנחנו יוצאים להפסקה של רבע שעה. בחצי השני ידובר על דברים פרקטיים שקורים כבר. אל תלכו לשום מקום.
First of all, I would like to say you should tell all your friends who went home that they missed the best part. As I said before, כמו שאמרתי לפני שיצאנו להפסקה, אנחנו את החלק השני של הכנס נקדיש לדברים פרקטיים יותר, להראות שלמרות החסמים הרבים והמגוונים לעבודה של שיקום עזה, יש לא רק חשיבה, יש גם עשייה, ובעיקר יש הכנות כדי שביום פקודה אפשר יהיה להתחיל בעבודה רצינית. אנחנו נעשה את זה בפורמט של 3 מיני הרצאות, TED Talks כאלה, מפי 3 משתתפות. תתחיל עדי מגר, שמלבד העובדה שהיא דוקטורנטית באוניברסיטת תל אביב ועמיתה במכון מתווים, כל שאר המידע שיש לי עליה הוא באנגלית, אז אני אקרא את הביו שלה באנגלית אם תרשו לי. A PhD candidate at the Environmental School at Tel Aviv University, combining aerial mapping technologies, artificial intelligence, and life cycle assessment methodologies to identify illegal construction waste sites and promote a circular economy. As a policy fellow at the Mitvim Institute, she leads a regional initiative for environmental and diplomatic reconstruction in Gaza, and she previously served as VP of Operations at a renewable energy company. עדי, בבקשה, יש לך 7 דקות. תודה רבה. אפשר להעלות את המצגת, ויגיע הרגע שאני אגיד סרטון. אז רק נראה שהשקף עולה, ואז נתחיל את התזמון. בסדר? אני אתחיל. אז שלום לכולם, אני אדבר בעברית. אז אני עדי מגר, ותודה רבה לכל מי שהזמינו אותי לדבר היום. מאוד מאוד מתרגשת. אז שלום למי שכאן, ומי שהצטרפו אלינו בזום, מנהיגים ומנהיגות, אנשי ונשות דיפלומטיה מרחבי העולם, אורחים ואורחות נכבדים. הדיון העולמי על היום שאחרי ברצועת עזה מתרכז, ובצדק, בשאלות של ביטחון, שלטון, סיוע הומניטרי ותשתיות. אלו הבסיס לכל יציבות בעתיד. אבל מתחת לכל ההחלטות המדיניות האלה מונחת שכבה פיזית כבדה, ממשית ומסוכנת, שכמעט לא מקבלת את תשומת הלב שמגיעה לה, עשרות מיליוני טונות של הריסות שמכסות את השטח. זה לא סתם פרט טכני או לוגיסטי של פינוי פסולת, זו סוגיה אסטרטגית, סביבתית, מדינית, כזו שתקבע את קצב השיקום, את העלות שלו ואת היכולת להביא לחוסן אזורי בעתיד. לפי הערכות המעודכנות לשנת 2025, היקף הריסות פסולת הבנייה נעים בין 67 ל-126 מיליון טונות. זה אחד מאירועי ההרס הצפופים והנרחבים ביותר במאה ה-21. המשמעות היא פשוטה, וממש חשוב לי שיהיה לכולם פה ברור בחדר הזה, כל ניסיון לשקם בלי לנהל את החומר פשוט ייתקע בתוך החומר. השיטה הישנה של פינוי והטמנה של פסולת, כלומר בוא ניקח את ההריסות, בוא נזרוק אותם לים, מה שדרך אגב קורה תדיר, פשוט לא עובד כאן. ההטמנה הזאת היא לא פתרון, ההשלכה פיראטית של פסולת היא לא פתרון, והדבר הזה עלול לייצר סיכונים סביבתיים רציניים שחוצים גבולות. בהרצאות הקודמות או בשיחות הקודמות כבר דיברו על תנאים תברואתיים מאוד מאוד קשים. גם פסולת מחלחלת למי התהום, המתכות מחלחלות ומזהמות את הים התיכון. כל אגן הים התיכון שלנו עלול להזדהם ממפגעים אקולוגיים שלא עוצרים בגדרות ובגבולות. הם מסכנים את הבריאות של כולנו. במחקר שערכנו גילינו ש15% מהחומרים הם מאוד מאוד מסוכנים, כגון אסבסט ותחמושת שלא התפוצצה. אפשר להפעיל בבקשה את הסרטון. מול הסכנה הזו, אנו מציעים שינוי פרדיגמה מוחלט, להפוך את הפסולת למשאב.
מעבר ממודל ליניארי הרסני לכלכלה מעגלית מקיימת. ההריסות אינן רק עדות לחורבן, הן מהוות מאגר חומרי גלם מקומי גדול ביותר שיהיה זמין לשיקום. הכבוד הוא שלי, ברוך הבא, אהוד אולמרט. אני עדי מגר, אני מומחית בינלאומית לפסולת בניין. זהו, השלמתי לך את הכל, אנחנו מדברים על פסולת כמשאב. אז אותו בטון מרוסק שעובר בדיקות איכות, יכול לשמש כמצע לדרכים וכמילוי לתשתיות של כבישים. הפלדה ניתנת להתכה ולשימוש חוזר. אני מאמינה, וזה הדוקטורט שלי פה באוניברסיטת תל אביב על כלכלה מעגלית ופסולת בניין, שצריך לשלב עקרונות של כלכלה מעגלית בשיקום ברצועת עזה, בדומה לגישת ה-Build Back Circular. בוא נאפשר ייצור מקומי של חומרי בנייה, נקצר שרשראות אספקה ונצמצם בצורה דרמטית את התלות המוחלטת ביבוא חומרי גלם מן החוץ. מה שכולכם וכולכן רואים פה בסרטון זה בעצם הצגה של המחקר שלנו שעבדנו עליו כשנה, 20 חוקרים וחוקרות, היסטוריונים, אדריכלים, מהנדסים, דיפלומטים, על מנת להבין מה היה לפני ומה קרה אחרי. איך עושים זאת נכון בסביבה רוויית אי ודאות? האתר זמין לכולם בעברית ובאנגלית. כנסו לאתר המתווים, חפשו עדי מגר, תמצאו את המחקר ואת המפות. אז איך עושים זאת נכון בסביבה רוויית אי ודאות? השלב הראשון, לא להפעיל את הדחפורים, אלא להפעיל מתודולוגיה מדעית. אנחנו לא מתחילים שיקום מההריסות, אנחנו מתחילים מהמיפוי שלהן. במסגרת המחקר שהובלנו במכון מתווים, בשיתוף מכון ברודי לדיפלומטיה יישומית, איפה תמי? תמי, תודה ממכון ברודי על התרומה למחקר. שילבנו כוחות עם ארגוני סביבה, כלכלה וחברה. הובלנו זירה בינלאומית של דיאלוגים, וובינרים, שולחנות עגולים, על מנת לא להשאיר את זה ברמה תיאורטית, אלא להוריד את זה לרמת המיפוי, ממש עבור הציבור הישראלי והבינלאומי. תקדים ראשון בישראל, אין עוד פלטפורמה כמו שאתם רואים פה, מערכות מידע גיאוגרפיות, סיפוריות, אינטראקטיביות. אפשר ממש להיכנס פנימה למפות, דו-ממדי, תלת-ממדי, ולהבין דרך צילומי לוויין ואינטגרציה של מקורות מידע מהשטח. דיברנו עם אנשי השטח ויצרנו פלטפורמה שפתוחה לכולם. הכלי הזה עשוי לאפשר למקבלי החלטות לצלול באופן אינטראקטיבי אל תוך שטח, להדליק ולכבות שכבות מידע ולנתח בזמן אמת את אחוזי ההרס המדויקים של מבני מגורים, חקלאות, דרכים ותעשייה. באמצעות אותם מודלים אנחנו מסוגלים לדמות את הנפח של ההריסות ולדעת מראש מה נמצא בשטח, היכן, באיזה נפח ובאיזו רמת סיכון. החשיבות לכל מקבלי לכל אנשי המדיניות פה ונשות המדיניות הוא להתחיל לקבוע אילו צירים לפתוח קודם, היכן למקם מתקני טיפול בפסולת בנייה, נייחים, ניידים, כדי לחסוך בפליטות מזהמים ושינוע משאיות מיותרות, ואיפה נדרש טיפול מיידי באותם חומרים מסוכנים. שימו לב שהמודל הזה מציג גם את הפוטנציאל הכלכלי והתעסוקתי חסר התקדים. הערך הכלכלי הכולל של ניהול נכון של ההריסות, להפוך אותם לחומר ממוחזר, כמו בטון ירוק, מיצוי המתכות, עשוי להביא להכנסה של מיליארדים. אני הראשונה בישראל בשנת 2014 לפתח קורס לניהול מיטבי של פסולת בניין. אז היו 5 מפעלים בישראל, אנחנו עומדים היום על 40. אני מסיירת במפעלים תדיר, אני שומעת מה הם רוצים, מוכנים, ולשתף בידע ובניסיון הישראלי כשיקראו לדגל. שיתופי הפעולה הבינלאומיים שלהם רבים. אז טכנולוגיה והנדסה לבדן, תדעו לכם שהם לא יספיקו. ללא מנגנון ממשלתי וכלכלי הדוק, כפי ששמענו פה בפאנל קודם, זרמי הפסולת יהפכו לשוק שחור, לא מפוקח, של קבלנים ומתכות. לכן אנחנו, צוות המחקר, ממליצים על הגדרת ההריסות כנכס ציבורי מנוהל, עם הקמת קרן ייעודית ושקופה לניהול משאבי הפסולת, שתפעל תחת פיקוח בינלאומי
ואותם הכנסות שיופקו ממכירת החומרים הממוחזרים צריכים לחזור לקהילה, למימון פרויקטים סביבתיים ותשתיתיים. אני לא אחראית על הסרטון, זה יטופל, אבל תודה, יופי, תודה. אז אני צריכה לחזור באופן דרמטי לשורה האחרונה, אין ברירה. טיפול מתקדם בפסולת בנייה מייצר שרשרת ערך שלמה, ממיפוי, ייצור, ניהול מיטבי של משאבי בנייה ותשתית. זאת לא עבודה זמנית של פינוי חורבות, זו הקמה של תעשייה מקומית יציבה עם היתכנות להקמת אי מלאכותי בים שכבר דנו בו ותוקצב. המודל שלנו מראה כי תעשייה זו מסוגלת לתמוך ביצירת כ-20,000 מקומות עבודה חדשים עבור האוכלוסייה המקומית. איך עושים את זה על פני העשור הבא? שלב ראשון, מיפוי מפורט, התארגנות, ביצוע פיילוטים ממוקדים בשטח, למשל באזור רפיח שדובר עליו קודם. השלב השני בעשור הקרוב היא הרחבת היכולות, כולל הקמה בין 3 ל5 מתקני מחזור אזוריים, וכבר זה קיבל תימוכין ותמיכה כלכלית בגופים בינלאומיים. שלב שלישי ואחרון יהיה להגיע ליעד מחזור פסולת בניין של 70%, העברת יכולות הדרגתיות לגורמים המקומיים ולפקח על כל התהליך שיהיה נכון. ברשותכם אני רוצה לסיים בהקשר הרחב ביותר, ההקשר הדיפלומטי והאזורי. בתוך מציאות של קונפליקט מורכבת ורוויית אי ודאות פוליטית וביטחונית, וכן גם אני שמעתי את החדשות על חמאס שלוקח את המשאבים שניתנים. אני אגלה לכם סוד, גם הייתי פעמיים ב-CMCC, מרכז התיאום האמריקאי, וכבר שם ראינו בטלוויזיות את המשאיות שלא מגיעות ליעדן לטובת האוכלוסייה, אלא נלקחות על ידי חמאס. זיהום סביבתי הוא אינטרס של כל מי שנמצא פה בחדר, לטפל בו, הוא לא עוצר בגבול, הוא באמת מייצר איום מיידי על מדינת ישראל, על המרחב היבשתי והימי. ניהול משאבים מבוסס נתונים ושקיפות יכול להפוך את אחד האתגרים הקשים, המדכאים ביותר של היום שאחרי, לפלטפורמה מעשית של דיפלומטיה. ממש ראיתם פה כלי נגיש, דרך אגב יש גם תקציר בערבית. שיתוף פעולה מקצועי סביב חומר, בריאות ציבור ותשתיות מסוגל לשמש כגשר לבניית אמון ולהוות בסיס ללמידה משותפת לקראת התמודדות עם אסונות טבע כגון רעידות אדמה באזורנו. אם אנחנו נלמד לטפל בפסולת הבנייה ברצועת עזה, אנחנו נדע לטפל גם במקומות אחרים בעולם. אנחנו באמת רקמה אנושית אחת. מסיימת במשפט אחרון. אם נתעלם מהפסולת נגלה שהיא מנהלת את השיקום במקומנו. אם ננהל אותה נכון, מתוך ראייה מעגלית ומקיימת, מדעית ואזורית, נניח את היסודות לעתיד בטוח, בריא ובר קיימא, לכל מי שכאן ובעתיד במרחב הזה. תודה רבה. תודה רבה לעדי. שנייה בסבב הזה היא דוקטור דורית ניצן. סליחה? כתוב לי דוקטור, מה שכתוב קדוש. פעם הבאה תכתבו פרופסור. בכבוד, פרופסור. לא, עוד לא סיימתי, אני צריך להציג אותך. פרופסור או דוקטור צריך לדעת מיד. אז פרופסור דורית ניצן היא רופאת ילדים, מומחית לבריאות הציבור ודיאטנית קלינית שבילתה 17 שנה בתפקידים בכירים בארגון הבריאות העולמי. כיום היא פרופסור באוניברסיטת בן גוריון, מנהלת את בית הספר לבריאות הציבור ומנהלת גם תוכנית מאסטר לרפואת חירום. פרופסור ניצן, בבקשה, 7 דקות. Thank you. Thank you very much. It's really a great honor to be here. I know I was asked to speak in Hebrew, but I just want everybody to know that in this crowd I have 2 of my ex-ministers of health, when you were Mr. Olmert, Minister of Health, and Nitzan Horowitz is here too. So please
my full respect to you and all the rest. So I'm going now to speak in Hebrew. And the presentation, please, if, yeah, you're putting the presentation. המצגת? לא, אתם לא. מישהו? אוקיי, אין מצגת. מה קורה שם למעלה? זה אתם? גם אתם לא? אוקיי, nobody is in charge of the מצגת, of my presentation, then, okay. So, okay, great. אז זהו, אבל זהו, זה הזמן שבעצם באמת אני חושבת שאנחנו מסתכלים על הבריאות, והרבה פעמים אומרים, זה דבר טכני, אבל בריאות היא הרבה יותר מטכניקה. בריאות היא משהו שאנחנו כולנו נולדים, חיים, עד סוף הדרך, ויש לה חשיבות מאוד גדולה. לבריאות ולדיפלומטיה של הבריאות, יש גם חשיבות בעשיית שלום ומציאת המכנה המשותף שלנו עם כולנו. הבריאות, ואנחנו אנשי הבריאות, מחויבים מצפונית עם המצפן שלנו ללכת נכון, ואני חושבת שזה שם אותנו, את חלקנו לפחות, איתכם במקום של כולנו ברור מה אנחנו צריכים לעשות כדי לעשות שכנות טובה יותר. אז כן, הייתי בארגון הבריאות העולמי, ואני מנסה להעביר את המצגת. איך היא אמורה לזוז? אוקיי. אני הייתי בארגון הבריאות העולמי וראיתי כיצד מדינות חוות ונמצאות במצבי חירום מסוגים שונים. ואחת הדרכים שאת מערכות הבריאות אנחנו מנתחים אותם דרך פונקציות, דרך תהליכים שהן עוברות. חלק מהפונקציות האלה, אתם רואים כאן את 6 הפונקציות של הארגון, שזה משילות ומנהיגות, שזה governance, כוח אדם רפואי, תשתיות ומוצרים רפואיים, מערכות מידע, אספקת שירותים ומימון. כל הנושאים הללו, כל 6 עמודי הליבה של מערכת הבריאות בעזה, קרסו קריסה מוחלטת. אין היום אף אחת מעמודי הליבה, מהפונקציות של מערכת הבריאות בעזה, שמטופלת או מטפלת או מסוגלת לתת מענה לכל כך הרבה אנשים. שמענו על הטונות של האשפה, הפסולת ואשפה של האנושות, ביוב שניגר בצורה חופשית, ואיתם כמובן הרבה מאוד זיהומים ומזהמים. אנחנו יודעים גם ששנים רבות של פיתוח ההון האנושי, יש פה בעיה עם המצגת ונראה לי אני אעזוב אותה למנוחה. שנים רבות של פיתוח ההון האנושי הלכו לריק, הלכו לשווא בעזה. שנים רבות של שיתוף פעולה בין מערכת הבריאות הישראלית ושל הרשות הפלסטינית הלכו לעזאזל. הרבה מאוד למדו איתנו, למדנו מהם, הוכשרנו ביחד בבתי החולים. שיפה היה שיבה ושיבה היה שיפה. ככה קראנו לשיבה, קראנו לשיפה צפון. היינו כל כך גאים בזה שאנחנו עובדים אז ממש יד ביד. התשתיות והמוצרים הרפואיים שנכנסים היום לעזה נתקלים באטימות. אטימות רבה ואינם מגיעים למקום. שלא לדבר על זה שיש לנו הרבה מאוד נושאים שתלויים על בנימה. רק בעצם פחות מ-50% מבתי החולים בעזה מתפקדים חלקית. בבתי החולים השונים נמצאים חברים וחברות שלי, רופאים, רופאות, אחים, אחיות, רוקחים, מעט. עובדים ימים כלילות ומתארים לנו בוואטסאפ קבוצתי כל מיני סינדרומים ותחלואות שכבר עברו מן העולם אצלנו בסביבה.
מחלות עור נדירות, כל מיני זיהומים בעיניים, אובדן שיער, ילדים, אני רופאת ילדים ותמיד מגיעים אליי הסיפורים של הילדים, מחריד, מזוויע ועצוב ביותר. אותם 1.9 מיליון העקורים שנמצאים בעזה צריכים שירותי בריאות יותר מכל השאר. זה מצב חסר תקדים בעולם שלנו, בעולם שבו אנחנו יודעים שבכל מדינה שצריכה סיוע ובכל אזור שצריך סיוע נותנים אותו. הייתה לי הזכות להיות בסוריה ולתת את השירות מטעם ארגון הבריאות העולמי לאזורים של המתנגדים. היום ג'ולני הוא זה שהיה אז, איתו ניהלנו את המשא ומתן כדי לעזור להם. ראינו איך אפשר להכניס דרך טורקיה, דרך אזורים שונים מטורקיה, מלבנון, מעיראק, איך הכנסנו את מה שצריך לתת לאנשים שהיו סגורים שם על מנעול ובריח, והצלחנו בסיועה, ואני אומרת את זה, של טורקיה, להוציא 4 מיליון אנשים מסוריה אל טורקיה, ששם הם נמצאים. נושא אחר שהוא ממש בדמי זה הביטחון התזונתי. כ7,000 צעירים נמצאים היום קטועי גפיים ומאות אלפים נמצאים במצב ממש של הרעבה. כל אלה צריכים טיפול מאוד מיוחד. המצב של refeeding syndrome, ההזנה מחדש, הוא דבר מאוד מסוכן. אנחנו זוכרים אותו כשציפינו בכליון עיניים לחטופים ודאגנו כל כך איך הם יגיעו. בואו נדמיין מה קורה לילדים היום שם. בריאות הנפש, נושא עגום. גדלים ילדים במצבים נוראים, ואנחנו רואים איך בריאות הנפש והמחלות הזיהומיות נמצאים באותה הילד, באותה עת, וצריכים את השיקום עכשיו. ולכן בפרסום שאנחנו ממש מוצאים בימים אלה מטעם מתווים וסיד, שיש לי באמת הכבוד דרכם, דיברתי עם הרבה מאוד מהחברים כדי לכתוב את הפרסום הזה, אנחנו רואים שאחד הדברים הכי חשובים לנוע קדימה זה להקים רפואה ראשונית במקום כמו שצריך ולהתעסק הרבה מאוד בכוח האדם האנושי שמטפל. כרגע אנחנו לא מדברים על בניית מבנים, אלא על בניית התשתית הטיפולית, להציל את החיים כאן ועכשיו. אנחנו צריכים גישה הוליסטית, והגישה הזאת שאני יודעת לנציגה שלי, אמילי, הגישה הזאת שאנחנו קוראים לה Health in All Policies, גישה שבה הבריאות היא הוליסטית, היא בכל, היא נמצאת בכל התחומים. בגישה הזאת אנחנו מציעים לחבור ולבקש שוב מהרשות הפלסטינית לקחת את הפיקוד כמו שצריך על המערכת. למדנו מבוסניה, הייתה לי הזכות להיות השגרירה של הארגון למדינות בלקן מיד אחרי המלחמה, וראינו ולמדנו כמה שיעורים. בוסניה והרצגובינה, מדינה מאוד מופרדת, מאוד מופרדת בין המוסלמים, הקתולים, האורתודוקסים, עם הפרדה ברורה, בלגן שלם. לא היה תאום, לא היה קשר, לא היו דברים שיכלו לקרוא אחד עם השני. למדנו את הלקח שכשקוסובו ב-1999 קיבלה את החסות של האום, כאן התחיל מבצע רב מרכזי, שבו שלטון אחד בסיועה של סרביה, שלטון אחד שקובע את הבריאות עם ממשל צללים של ארגון הבריאות העולמי, שעזרנו להקים את המערכת במהירות, והדגש היה על רפואה ראשונית. קוסובו עדיין נאנקת תחת תנאים קשים של בנייה מחדש, אבל אין מה להשוות מה קרה ואיך היום כבר מדברים הרבה יותר בין סרביה, קוסובו והשכנים. עוד דבר שעזר לנו אז בנושא הדיפלומטיה של הבריאות נקרא South Eastern European Health Network. זו רשת של מדינות מזרח אירופה, ישראל הצטרפה אליהן אגב, והרשת הזאת היא רשת שתמכה מאוד ועזרה לכל מדינה בתוך הפורמר יוגוסלביה להתארגן ולהיות ביחד.
הלקחים שלנו לעזה. הלקח המרכזי שקוסובו מלמדת אותנו, שמוסדות קודמים לבניינים, שאת המדיניות צריך להפריד מהמעשה. אני מתעלמת מהשקפים, אז אתם יכולים ליהנות מהם. את המדיניות אנחנו בעצם המדינה צריכה שיהיה לה governing, לקבוע דבר ראשון את המדינה, הוא הגוף המדיני שמנהל, ומבחינת ראות עיניי הצנועה זה הרשות הפלסטינית, universal health coverage, לבנות בשלבים את התהליך הזה לקראת כיסוי אוניברסלי של כל אנשי הרשות, כולל עזה. כשהכיסוי האוניברסלי הזה ייתן לנו בעצם את כל ההיבטים של הניהול הנכון, ניהול פיננסי וניהול נכון. שמענו על התקציב, התקציב הזה שמהוורלד בנק והאיחוד האירופי אושר היום, הוא תקציב לא נדיר, הוא קרה בהרבה מאוד מדינות, זה חלק מפרויקט השיקום שהאו"ם מוביל, וה-UNDP שותף לתוך זה, ובתוך התקציב הזה מאוד חשוב לזכור שאנחנו, חשוב שיהיה לנו חלק, אנחנו שכנים, ובשביל לבנות שכנות טובה חשוב שיהיה לנו את המוקד הנכון בכל השאר. התהליך עצמו הוא באמת תהליך ממוקד. צריך להתעסק בשירותי הבריאות, בסרוויס דליברי, דיברנו על הגוברננס, לדאוג לכך שהיא תהיה הכשרה נאותה לכוח הרפואי, לא רק רופאים ואחיות, אלא לכולם, גם לעובדי מערכת הבריאות השקופים שנמצאים אצלנו ואנחנו יודעים כמה הם צריכים תמיכה. צריך לתמוך בהם כלכלית, לעזור להם, לא לעזוב את הבתים, לא לעזוב את עזה, לא לעזוב את הרשות, אלא למצוא את הדרך לחיות ולקבל באמת הענות טובה לכך. כך שהתוכנית הגדולה שאנחנו מציעים עם סיד ומתווים היא שבתחילת הדרך, בחצי שנה הראשונה, נתרכז בטיפולי הטראומה מצילי החיים, ולכך יש לנו ממש באמת את המסלולים, הרבה מאוד דגש על חיסונים, על עבודה בווטר, סניטיישן, הייג'ן ופסולת, וגם ביוב וכל השאר, לדאוג לכל הנושאים הללו. הרבה מאוד בעלי חיים שמענו גם קודם שמשוטטים, וחוסר האיזון בבריאות אחת. התחום של בריאות אחת הוא תחום שחופן בתוכו את בריאות האדם, בעלי חיים, צומח וסביבה. ה-One Health הזה צריך להיות הדגל שאיתו אנחנו נכנסים, שעזה תיכנס קדימה ותצעד קדימה. אחרי 6 חודשים הראשונים לעבור לשנתיים בתוכנית שבה נוטעים מחדש, אבל טוב יותר, את הרפואה הקהילתית עם טיפול במחלות כרוניות, כולל בריאות הנפש ועם הכשרת צוותים מקיפה. אני ממש מקווה שיתנו לנו, לאזרחים בישראל, למומחים ולמומחות, להיות חלק מזה. הייתי רוצה שניכנס לעזה, ניקח חלק ונעזור. אם נכנסתי לסוריה, עזה זה ממש מעבר לפינה. בין 2 עד 10 חודשים אני מאוד רוצה שתהיה טרנספורמציה, ופה צריך באמת ויז'ן, פה צריך חוק בריאות ממלכתי כמו שצריך, מאוזן, שאינו נתמך על תורמים. כל מה שנתמך על תרומות ועל כוחות אחרים מוליך אותנו לשום מקום בסופו של דבר. אז בסוף בריאות היא הדרך לשלום. Health and peace. זה מה שמוביל אותנו ביחד, ולכן אני מסיימת בקריאה של תהיו בריאים ותעשו יחד, נעשה ביחד שלום, כי חלון ההזדמנויות הזה, עם הבחירות שלנו, עם הבחירות שם, עם המנהיגות שעומדת לנו בפתח, עם המנהיגות שלנו שנמצאת תמיד לדחוף קדימה, אנחנו כמעט שם. בבקשה, נהיה כולנו בריאים. תודה. תודה רבה. ללא ספק אחד הקולות החדים והברורים ביותר
בנושאים שאנחנו דנים בהם ובכל נושא בעצם שנוגע לעתידה של ישראל הוא ראש הממשלה לשעבר אהוד אולמרט, וכבוד גדול לנו שהצטרפת אלינו ושאתה נותן גיבוי לעבודה המשותפת של מכון הערבה ומכון מתווים למען שיקום האזור והעתיד של ישראל. אני לא ארחיב בהצגת העבר שלך, כולם יודעים את זה. אנחנו מאוד מעוניינים לשמוע מה יש לך לומר על העתיד של עזה, על העובדה שישראל מונעת את פיתוח עזה, ואיך אפשר לצאת מהבוץ הזה. בבקשה. ערב טוב. האמת היא שאני מתפתה אחרי ששמעתי את הדברים של דוקטור ניצן וגם האזכורים שלפני כן, אני לא יודע לבטא את השם נכון, מגר. לומר משהו על בריאות, שלכאורה זה בריאות, זה כאילו לא נושא של שלום, אבל זה חלק בלתי נפרד מהיכולת ליצור מציאות חיים אחרת שיש לה סיכוי לתרום למען השלום. ההתנסות שלי כשר בריאות בממשלת ישראל, שהוא בעבר הרחוק לפני למעלה מ-35 שנים, עדיין בתודעה שלי כאחת מנקודות הדרך המשמעותיות ביותר בחיי. ואני חושב שאחד הדברים שהנחנו לו יסוד אז, שחולל שינוי משמעותי מאוד, זה השיפור איכות מה שנקרא primary health care של תפקוד קופות החולים במדינת ישראל. לא עשינו, לצערי, אני כבר לא שירתתי אז, באה ממשלה אחרת כדי לחולל את השינוי גם במעמד בתי החולים. ההפרדה בין תפקידי משרד הבריאות כמערכת שקובעת את הנורמות ואת הסטנדרטים לגבי שירותי הבריאות, והעצמאות של מערכת האשפוז שהיא לא מנוהלת על ידי המדינה אלא מנוהלת על ידי המערכת הזאת כמתכונת של בתי חולים עצמאיים שפועלים שלא למטרת רווח בדרך כלל, ברוב המכריע של המקרים, עדיין זה שינוי שצריך להתחולל גם בישראל ושיכול לשמש, היה יכול לשמש מודל גם לדרך שבה יטפלו בנושא הזה ברצועת עזה. עוד מילה אחת אני רק רוצה לומר, אני חושב שביום שבמדינת ישראל יהיה ראש ממשלה שיחליט שבצד תפקידו או ביחד עם תפקידו כראש ממשלה הוא גם לוקח על עצמו להיות שר החינוך במדינה, בדגש על מערכת החינוך, אני חושב שכשזה יקרה מדינת ישראל תעשה צעד גדול קדימה לנורמליזציה ולאיזון ולאיזשהו שינוי סדרי עדיפויות וערכים פנימיים, ודבר שיכול להוביל אותנו הרבה מאוד קדימה. הכותרת של המפגש הזה, אני מקווה שאני לא אומר שום דבר שיפגע במארגנים החשובים של הערב הזה, התוכנית השלום של טראמפ זה משהו שאני לא מכיר. מה שאני כן מכיר זה את ה-Comprehensive Plan to End the Conflict in Gaza. תוכנית 20 הנקודות היא לא תוכנית שלום, היא תוכנית לסיום הסכסוך בעזה, כפי שהיא מוגדרת. יחד עם זה, אני רוצה לומר מיד בהתחלה, שנדמה לי שהצעד הראשון והחשוב ליצירת מציאות של שלום במזרח התיכון יגיע ביום שמדינת ישראל תודיע שהיא מכירה בזכות של העם הפלסטיני להגדרה עצמית בשטחים שבהם הוא נמצא. אני לא משלה את עצמי שאנחנו חיים היום במציאות שבה גם עם חילופי שלטון אנחנו נוכל לצעוד ישר בכיוון של משא ומתן לשלום
על בסיס שתי המדינות. אבל הצהרה של ממשלת ישראל שהיא מכירה בזכות של העם הפלסטיני להגדרה עצמית, זה צעד ראשון היסטורי שיכול להניח את היסודות לתהליכים פוליטיים שבסופו של דבר יובילו לפתרון כולל של הסכסוך במזרח התיכון, ישנו לחלוטין את מציאות החיים של מדינת ישראל ואת מציאות החיים של העם הפלסטיני, גם בשטחי הגדה המערבית וגם בעזה. במציאות שבה אנחנו נתונים היום, התקווה והשאיפה והרצון הוא שאנחנו בשלב זה נגיע להגשמת או מילוי העקרונות או הנקודות שהוגדרו על ידי הנשיא טראמפ במסגרת מה שנקרא סיום הסכסוך בעזה. אני חייב לומר, ואני לא רוצה שזה יישמע יומרני מדי, אבל מי שקרא, מי שהזדמן לו לקרוא את ההצהרה המשותפת של דוקטור נאסר אל-קידווה ושלי, שנחתמה כבר ב-17 ליולי 2024, כלומר לפני כמעט שנתיים על היום, שבה אנחנו מדברים גם על סיום הסכסוך בעזה, ימצא שבלי פירוט של 20 נקודות, בתוכן המהותי שלה היא פחות או יותר זהה לתוכנית היותר מפורטת, שלצערי לקח לה שנתיים לבוא לידי ביטוי, דבר שאפשר היה לעשות אותו הרבה יותר מוקדם, מה שהיה חוסך בחיים של אלפים רבים של פלסטינאים שנהרגו כתוצאה מהמשך המלחמה, וכמובן גם חייהם של חללים רבים ישראלים שאפשר היה למנוע את נפילתם במלחמה שנמשכה ללא שום סיבה מהותית שיכלה במשהו לתרום לשינוי המציאות. אני חייב לציין, היות במיוחד שאני רואה פה את גרשון בסקין, לציין שההצהרה המשותפת של דוקטור נאסר אל-קידווה ושלי נערכה בין היתר לתרומתו האדירה, לתרומתם של גרשון בסקין ושל סאמר סינג'לאווי הפלסטיני, שהיו שותפים מלאים למסע הזה שהתחלנו ושעדיין לא הגיע להבשלה מלאה, אבל בימים האלה אני מוכן לוותר על כל קרדיט שמגיע למי מאיתנו, ובלבד שהעקרונות שעליהם דיבר הנשיא טראמפ יבואו לידי מימוש. עכשיו, יש שם פרטים רבים. בראש ובראשונה, מה שבמציאות חסר זה נכונות של שני הצדדים הניצים לקבל אותה באופן אמיתי. מדינת ישראל במצב הנוכחי, ממשלת ישראל איננה באמת רוצה להביא להגשמת התוכנית הזאת. מדינת ישראל היום, אני מקווה עד סוף אוקטובר, אחרי זה ישתנה, רוצה להמשיך את המצב הנזיל שנותן אופציות להמשיך את הפעילות הצבאית מבלי שיש איזשהו סיכוי שהפעילות הצבאית הזאת תשנה משהו מהותי במציאות של עזה שיכול להוביל לאיזשהו שיפור במצב. זה לא עומד על הפרק בכלל. אין שום תוכנית, אין שום נכונות, אין שום היערכות, אין שום תאום בינינו לבין איזשהו גורם מהגורמים שיכולים לתרום להגשמת תוכנית ה-20 הנקודות של טראמפ, ובעצם יש כאן הנצחת או לפחות ניסיון לשמר את הסטטוס קוו הנזיל הזה שיכול לאפשר בכל רגע, שבעצם בפועל גם מאפשר
בכל רגע נתון להמשיך את הפעילות הצבאית. אנחנו כל יום הרי קוראים על עוד פעילות, עוד הפצצה, עוד סיכול כזה או אחר, מבלי שיש בו משהו שיכול לשנות באמת את המציאות. באותה מידה עצמה ברור הוא שהחמאס, שעדיין מהווה גורם דומיננטי, וגם בניהול היומיומי של החיים בעזה, וגם כמובן בשליטה הצבאית, הפיזית, על חיי התושבים, לא רואה באופק שלו, לא מציב באופק שלו, שום מאמץ אמיתי, רציני, להתאים את עצמו למציאות שבה אפשר יהיה להגשים בפועל את התוכנית, נקרא לה רק לצורך תפארת המליצה, תוכנית השלום של הנשיא טראמפ. מה לכן חיוני? קודם כל חיוני נכונות של ישראל להבין שהתהליך הזה חייב להוביל בסופו של דבר ליציאת ישראל מקו אדום, מקו צהוב, מקו ירוק, מקו כחול, לא חשוב איזשהו קו, חזרה לגבולות שהיו ב-7 לאוקטובר 2023, ולהטמיע בתודעה שלנו, אני בכוונה מתחיל איתנו כי אנחנו הגורם המרכזי, הדומיננטי, שהפעילות שלו יכולה ליצור שינוי במציאות במידה מכרעת יותר מאשר כל גורם אחר. להבין שאחרי 3 שנים של לחימה, הטענה שהמציאות בעזה עם החמאס כפי שהוא היום יוצרת איום קיומי על מדינת ישראל, זה כזב, זה הולכת שולל, זה העמדת פנים שאין לה שום קשר עם האיומים שישנם, היו ועלולים להיות בעתיד. הניסיון לתרץ את ההזנחה והזלזול והיהירות שבמידה רבה תרמה למה שקרה ב-7 לאוקטובר, זה דבר שלא יכול להוביל אותנו לשום פתרון מעשי. אז הדבר הראשון שחייב להתחולל כדי שאפשר יהיה להגיע לאיזושהי השלמה זה שינוי תודעתי אצלנו. במידה רבה, כפי שאמרתי, צריך להיות גם שינוי תודעתי בצד שכנגד. וכל מה שאני אומר בביקורת חריפה, ואני משמיע אותה גם כאן וגם בכל מקום בעולם, אני חושב שזה חיוני לעשות את זה כדי שבכל העולם ידעו שבמדינת ישראל יש קולות אחרים, שהקולות של בן גביר וסמוטריץ' ונתניהו לא מייצגים את הלכי הרוח העמוקים, האמיתיים, האחראיים של חלק ניכר מהאוכלוסייה הישראלית. אבל בזה אני בשום פנים ואופן לא רוצה להקטין את התרומה הנוראית כמובן של הקיצוניות של גורמים מאוד משמעותיים בקרב הפלסטינאים בעיקר בעזה, שהתרומה שלהם למציאות הזאת היא תרומה מכרעת שאי אפשר לא להתעלם ממנה, לא לטשטש אותה, לא להעלים אותה ולא לשכוח אותה. הצעד החשוב ביותר כרגע הוא לייצר את אותו כוח בינלאומי, של כוח ייצוב בינלאומי. אנחנו השתמשנו אולי בשם אחר בהצהרה המשותפת שלי עם דוקטור אלקידמו, אבל בעצם התכוונו לאותו דבר. הגורם המרכזי לדעתי שחייב להיות חלק מהגורם המוביל בכוח הייצוב הביטחוני הזה חייבת להיות מצרים. דרך אגב, בניגוד למה שאנחנו תיארנו תוך כדי הוויכוח הציבורי שמתקיים אצלנו, שהארצות הערביות לא רוצות והמצרים לא רוצים, זה כמובן שקר. המצרים הגישו הצעה בשעתו שאמרה במפורש שהם מוכנים להיות מעורבים בניסיון לייצוב המצב ברצועת עזה, ואני חושב שאין מדינה ערבית שיש לה יותר ניסיון ויותר יכולת לטפל גם בהתנהלות של החמאס ברצועת עזה ממצרים. אנחנו צריכים להפסיק כבר אני שומע כל הזמן, כולל ברעיונות שהיו לי הבוקר,
שכל מיני פרשנים וכל מיני מחווי דעה מדברים על איך אנחנו יכולים לסמוך על המצרים ששונאים אותנו. מצרים עשתה שלום עם ישראל לפני 50 שנה כמעט, ובכל הנסיבות הקשות והמטלטלות של השנים האחרונות שעוררו לא מעט אמוציות שליליות בקרב אוכלוסיות ערביות במדינות שבהן יש דעת קהל עוינת שמושפעת מהגישה ומהשנאה ומהעוינות של החמאס ושל ארגונים פלסטינאים אחרים, קיצוניים אחרים. לא היה לרגע אחד ערעור על המשך קיום שיתוף הפעולה הביטחוני והתיאום בין ישראל למצרים. כמו שלא היה דרך אגב עם מדינות ערביות אחרות שעשו איתנו הסכמי שלום. גם לא ירדן וגם לא כמובן מדינות המפרץ או במיוחד האמירויות, שלמרות הלחצים הלא פשוטים שהדהדו בקרב האוכלוסייה שלה מטבע הדברים עקב ההזדהות הספונטנית המסורתית שלהם עם הצד שכנגד, הם לא סטו מהמשך שיתוף הפעולה והיחסים בינם לבין ישראל. ולכן אני חושב שזה צריך להיות ברור שהתפקיד החשוב ביותר בבניית כוח הייצוב הביטחוני הזה חייב להיות של המצרים. ברגע שהמצרים, המדינה הערבית החזקה ביותר, ובינינו, בוודאי מבחינתנו גם החשובה ביותר, וזאת שעשתה את פריצת הדרך ההיסטורית לשלום והכרה במדינת ישראל, היא חייבת להיות גם זו שמובילה את הכוח הזה, וכשהכוח הזה יקום אז אין ספק בכלל שיצטרפו אליו מדינות כמו ירדן. כמובן הוא חייב להיות מבוסס על נוכחות מאוד משמעותית של גורמים פלסטינאים. עזה היא חלק מפלסטין, היא לא חלק ממדינת ישראל. אנחנו צריכים להבין את זה. זה לא מייצג את הלכי הרוח של גורמים רבים בממשלה שלנו, ודאי שזה לא מייצג את הרטוריקה של החוגים שרוצים להתנחל ברצועת עזה, אבל עזה היא חלק מפלסטין והיא תהיה חלק מהפתרון הפוליטי המדינתי שבסופו של דבר יום אחד יבוא לידי השלמה והגשמה במסגרת של תהליך שאנחנו חייבים להיות במרכזו. אז הכוח הזה חייב לקום במהרה, חייבת להיות פה תרומה מאוד משמעותית של ישראל. הוא לא יקום, הכוח הזה לא יקום, לא חשוב, נמצא לזה כל מיני סיבות וטעמים ונימוקים, בסופו של דבר הוא לא יקום אם מדינת ישראל לא תהיה מוכנה לשתף פעולה עם הקמתו. זה ברור. אפשר יהיה לתת כל מיני סיבות. פה הייתה ירייה של פה איזשהו טרוריסט רוצח של חמאס ניסה להתגנב ולעשות משהו. תמיד נוכל למצוא תירוצים. אם אנחנו לא נהיה מוכנים ובשלים לשתף פעולה עם כוח כזה, הוא לא יקום. אם נהיה מוכנים לשתף פעולה עם כוח כזה, הוא יוכל לקום, ואם הוא יקום, זה יהיה הצעד הראשון בכיוון של שינוי סדרי העדיפויות והאיזונים הפנימיים בתוך עזה, שהם חיוניים כדי לייצר מציאות חיים חדשה שם. עכשיו, זה לגבי הכוח הזה. אני יודע שעכשיו הוקם ה-Board of Peace, שנדמה לי שהנשיא טראמפ הוא היושב ראש שלו אפילו. איך אומרים? זה לא מועצת מנהלים, זה אגודת הידידים נקרא לזה, במונחים של מה שאנחנו מכירים בחיים נניח האזרחיים שלנו, הכלכליים וכו'. ה-Board of Peace זה איזה מין מעטפת כזאת שמימית, שאמורה לייצר איזשהו רושם שאנחנו הולכים כאן אבל היא לא קיימת בפועל, היא לא התכנסה, היא לא מתדיינת, היא לא עושה שום פעילות, בפועל היא לא קיימת. מה שכן חשוב ויכול להיות מאוד משמעותי בצד הקמתו של כוח האיזון הביטחוני
בראשותה של מצרים ובהשתתפות של גורמים ממדינות ערביות, אגב בעיניי גם השתתפות אירופאית, היא לא דבר בלתי אפשרי, אבל היא תתקיים רק במידה ותהיה כאן איזושהי, א', שיהיה שיתוף פעולה אמיתי של מדינת ישראל, מה שלא צפוי שבינתיים יקרה לצערי, ושתהיה הובלה של מדינות ערביות, אבל אני בהחלט חושב יכולה להיות השתתפות של מדינות אירופאיות, ואני לא מתכוון דווקא לטורקיה. טורקיה היא לא הגורם שיכול לתרום תרומה משמעותית לאיזושהי רגיעה ויציבות וכולי, אבל מדינות אחרות, צרפת ואיטליה וגם אנגליה בהחלט כן. אגב, זה מה שעשינו בסיום מלחמת לבנון השנייה. אני יודע שהיום שוכחים את זה ולא תמיד מודעים לזה, אבל בשלב הראשון אחרי מלחמת לבנון השנייה היה כוח בינלאומי שכלל צבא אירופאי שהיה מאוד אפקטיבי, ובשנים הראשונות אחרי מלחמת לבנון השנייה לא הייתה שום התחמשות ולא הייתה שום זליגה ולא הייתה שום פעילות עוינת של החיזבאללה מעבר לקו הוואלי שהוא מרחק של 10 קילומטר מהגבול הישראלי, משום שלא אפשרנו את זה. הצי הגרמני חסם את נמלי לבנון מפני גישה של אוניות שהגיעו עם אמצעי לחימה מאיראן, וזה היה מאוד אפקטיבי. אנגלה מרקל אז אמרה לי, כשאמרתי לה שאני רוצה שהחיילים שלה ישתתפו גם בכוח הקרקעי הבינלאומי, כמו איטליה, כמו צרפת, כמו אנגליה, היא אמרה לי שאחד מהסיוטים הכי גדולים שלה זה המחשבה שעלול להיות מצב שיום אחד חייל גרמני בדרום לבנון יתחכך עם חייל ישראלי בצפון הארץ, ורק המחשבה הזאת מדירה שינה מעיניה. ואז הגענו להסכמה שבמקום נוכחות קרקעית באזור תהיה נוכחות ימית שהייתה מאוד אפקטיבית ומאוד יעילה, ומנעה בפועל את הפרת ההחלטה 1701 שהייתה הבסיס להסדר החדש שנוצר בלבנון. אני לא רוצה עכשיו לדבר על העובדה שבמשך 17 שנה לא נורתה ירייה אחת מלבנון, כי בדרך כלל מה שאומרים לי זה שהם התחמשו כל השנים האלה. הם התחמשו בשנים שמי שניהל את ביטחון ישראל שכח שהייתה פעם בעיה בלבנון, כי הוא כל הזמן חשב שצריך לנסות ולהחליף את השלטון באיראן ולמוטט את איראן, וזה היה בסדר העדיפויות של ההיערכות הביטחונית, הבינלאומית והדיפלומטית של מדינת ישראל. זה היה הנושא. בינתיים קרו כל מיני דברים, גם בדרום וגם בצפון, שבבוא היום תפסו אותנו מופתעים וכמובן משלמים מחירים נוראיים. אני מזכיר את העניין הזה של לבנון לא רק משום שבמקרה אנחנו היום, אתמול, זה היה היום השנה ה-20 לפריצתה של מלחמת לבנון השנייה, אלא בכך שאני חושב שלהקים כוח ביטחוני בינלאומי הוא לא דבר הזוי, הוא דבר חיוני, הוא דבר אפשרי, ובניהול נכון ובמעורבות נכונה ובהשתתפות נכונה ותמיכה נכונה של מדינת ישראל הוא גם יכול להיות מאוד מועיל בכיוון של הקטנת הסיכון הביטחוני של פעילות טרור מרצועת עזה. בצד זה כמובן צריכה לקום ממשלת הטכנוקרטים כפי שקראנו לה. אנחנו נדמה לי השתמשנו בהצהרה שלנו על שלטון של טכנוקרטס שהם לאו דווקא אנשים פוליטיים. החבורה הטכנוקרטית הזאת חייבת להיות מקובלת על ההנהגה הפלסטינית. היא חייבת לקבל לגיטימיות מהגורם שמייצג את כל האוכלוסייה הפלסטינית, ולכן חשוב מאוד השיתוף בו עם כמובן הרשות הפלסטינית, מה שכרגע לא עומד לצערנו על סדר היום של ממשלת ישראל. נקרא לזה ועדת הניהול או ממשלת הטכנוקרטים הזאת היא המערכת הארגונית שבסופו של דבר צריכה לעסוק בתיאום הפעילויות
לשיקומה של עזה. אנחנו שוכחים, או אנחנו מתעלמים, או אנחנו מעלימים את העובדה שכמעט 70% מהמבנים ברצועת עזה נהרסו, שעדיין ישנם מאות אלפי אנשים שאין להם בעצם מקום סביר להתגורר בו, לחיות בו. שעבודת השיקום הזאת זה תהליך שדורש תיאום, מימון, תשתיות, לוגיסטיקה, בהיקפים שאין להם תקדים. אנחנו, דוקטור ניצן הזכירה כאן את בוסניה והרצגובינה, כמובן, אתם זוכרים שהאירוע שהיה, הייתי אומר, האירוע ששינה פני מציאות בבוסניה, זה היה סברניקה, הרצח עם. כמה נרצחו שמה? 8,000. אוקיי? 8,000. בואו נקבל רגע קנה מידה עם מה שאנחנו מתמודדים, לעומת מה שזעזע את העולם וגרם בסופו של דבר לכך שארצות הברית של אמריקה בעיקר הפעילה את חיל האוויר שלה כדי לשנות את המציאות שהביאה בסופו של דבר לפתרון המדמם, אבל הפתרון שהוביל להקמת שינוי כל המערך של המדינות בבלקן, עם סרביה ועם קרואטיה ועם בוסניה הרצגובינה ועם סלובניה ועם כל היתר. אז המציאות שנוצרה פה במזרח התיכון היא הרבה יותר מקיפה, הרבה יותר מדממת, הרבה יותר קשה גם לפתרון. ומצד אחד, מצד שני העובדה שמדובר באוכלוסייה של עם אחד ולא באוכלוסייה של בני דתות שונות ותערובת שסיבכה את העניינים, שמסבכת עד היום במידה רבה את העניינים גם בבוסניה, בגלל העובדה שיש שם גם מיעוט נוצרי, היא לא פשוטה. בעזה מדובר באוכלוסייה אחידה, הומוגנית. העזתים הם לא בדיוק הפלסטינאים של הגדה המערבית, אבל העזתים בעזה הם כולם מוסלמים, הם כולם מזהים את עצמם כפלסטינאים, ולכן מבחינה זאת ההתמודדות עם כל מיני היבטים שקשורים באוריינטציה הלאומית הם יותר קלים לניהול במקום כמו רצועת עזה, אבל אין ספק שאם לא תתחיל כאן פעילות של המערכת הזאת של הניהול ברצועת, של הניהול האזרחי ברצועת עזה, לא יהיה שום דבר. הטרור ימשיך, החמאס ימשיך, השנאה לישראל תימשך, וההשלכות של זה על כל מדינות הסביבה יהיו כמובן השלכות חמורות ביותר. אני לא רוצה להאריך, אני רוצה לומר רק דבר אחד. אתם כיבדתם מאוד את הנשיא טראמפ בכך שדיברתם על הגשמת from stagnation to action של תוכנית השלום. אני לא בטוח שהוא זוכר בכלל. אני ממליץ לכולכם, כדי להבין למה אני אומר את זה, אני ממליץ לכולכם לקרוא את הספר החדש של מגי הברמן וג'ונתן סוואן, Regime Change, על השנה הראשונה של טראמפ, כדי להבין את המערבולת המסובכת והמורכבת הזאת של מה שנקרא הממשל של טראמפ. אז מי שקורא את הדברים האלה, אם הוא לא קורא את הכותרות של היום יום, אגב, טראמפ הודיע שהוא בעד זה שאנגליה תיקח את הגביע העולמי, דרך אגב, שלא יהיה ספק בעניין הזה. אז אחר הצהריים יש הודעה. מה? זה בסדר, אני לא אני נהנה לראות את המשחקים, אני לא במצב שאני ממליץ. אבל אני לא בטוח, אבל במידה שהנשיא זוכר שהוא הציע את 20 הנקודות האלה, מה שאני רוצה להגיד ומה שאני מקווה שיקרה,
זה שאמריקה תחזור לקחת מנהיגות ביישום העקרונות הללו, ושני הצעדים הראשונים המכריעים לעניין הזה זה הקמת כוח הייצוב הבינלאומי בהובלתה של מצרים וביסוס הקמת נקרא לזה המנהלה שתנהל את החיים האזרחיים שמה ואשר תוכל להתחיל לעשות בפעילויות הדרושות כדי להביא למתן פתרונות מענים לפתרונות הדיור של חלק ניכר מהאוכלוסייה וכמובן השירותים הבסיסיים זה בריאות וחינוך שבלעדיהם האנדרלמוסיה והעוינות והשנאה ימשיכו להיות מה שמאפיין את עזה ואת המחירים נשלם אנחנו. תודה רבה. תודה רבה לראש הממשלה אולמרט. אני רוצה רק לומר שהמסמך שלך, אדוני, המסמך המשותף שלך עם נאסר אל-קידווה הוא הוכחה שגם בשעות חשוכות מאוד, ואלוהים יודע נובמבר 24 זה היו שעות חשוכות מאוד, דווקא אז ההידברות, הניסיון למצוא קרקע משותפת הם בעלי הערך הגדול ביותר, ואנחנו מודים לך על זה כמובן. אנחנו רוצים לשמוע עוד קול פלסטיני אחד. אחד השותפים שלנו מדמור, שלא יכול היה להגיע באופן אישי, נשאת טהר, חבר ושותף לדרך שלנו במכון הערבה ודמור. הוא מנהל תוכניות בשטח במגוון תחומים, והוא ידבר קצת על השימושים הפרקטיים של השותפות שלנו באמצעות הודעה מוקלטת שנקרין עכשיו, ולאחר מכן יהיה הפאנל המסיים של הכנס. בבקשה. Hello and welcome everyone. I am Nashat Zahir from Damour for Community Development. I'm going to talk about Jumpstarting Hope in Gaza. Jumpstarting Hope in Gaza is our program to build green shelters for sustainability, dignity, and agency of displaced persons within the Strip. As a partnership between Damour for Community Development and the Arva Institute for Environmental Studies, we have built comprehensive modular designs for internally displaced persons within one of the worst catastrophes in modern history. The war, as we all know, has stopped, but the emergency did not. Our plan is to rebuild Gaza from the bottom up. With a severe water scarcity, critical energy shortage, and a sanitation system that does not operate, basic humanitarian needs are in danger. Our solution is off-grid shelter systems. So far, we have built 4 shelters housing almost 11,000 people with more than 12 partners from all around the globe. Our work has been continuous. In 2024, we started Jumpstarting Hope in Gaza as a way for internally displaced persons to have dignified, sustainable shelters. We've built relief into systems that function independently. Our innovation and innovative technologies have reached the most critical points within Gaza Strip, including delivery of water from air to hospitals of IMC. And our vision is to increase our beneficiaries to 20,000 people next year and more to come. In 2025,
we delivered more than 60,000 ready-made meals, almost 6,000 tents, 550,000 liters of water, 95 toilets, more than 5,000 hygiene kits, more than 6,000 winter clothing items, to more than 11,000 people across the strip. Our shelters are Hamad Shelter in Hamad City, Khan Yunis, Miskan Layan in southern Mawasi, Nablus Camp in Zawaide, Summer Camp in northern Mawasi. Our green shelter model is built modularly with off-grid water and sanitation equipment, off-grid energy systems, health and well-being facilities, and self-managed community, where people are their own governance. The transition, we believe, should be from relief to income. That's why we launched Empower Her. Displaced women in our shelters and without have been trying to generate income for their families. That's why we've been developing Empower Her to equip them with the equipment and materials needed to start micro enterprises so that they can feed their families. So far, this has reached 3 micro enterprises, generating more than 18,000 shekels in sales this year. The road has been filled with challenges, from entry being denied to aid being stopped. Our team has been working tirelessly on the ground. Today, we've delivered water from air to hospitals, green shelter upgrades, and a scale-up of the livelihoods that we are trying to help. As we look to the future, we look at expanding our model to new camps and to more people to benefit from. This project is cross-border by design to integrate, help, and bridge the gaps. And it's about systems, not stopgaps, where we try to build comprehensive systems that enable people instead of just helping. And it's a replicable and scalable model where we took into account how this is going to expand in the future from aid into the reconstruction of a dignified and a scalable life. This consortium of like-minded and qualified individuals and organizations led by Damour for Community Development and the Arva Institute for Environmental Studies aims to be the model to be followed and for your help to come with us in jumpstarting hope in Gaza. Thank you. אנחנו חבורה עקשנית, תאמינו לי, לעשות את הפרויקטים האלה בתנאים הנוכחיים, גם אם זה טיפה בים. הלוואי והיו הרבה טיפות בים. אז באמת תודה. אני חייב להגיד במשפט אישי אחרון, שהקשר עם החברים בדמור, גם אלה שדיברו כאן וגם אלה שלא יכלו להגיע, כמו תהני אבו דקה ואחרים, זה הדבר שמחזיק את התקווה שלי ואת האנרגיה להמשיך בעבודה הזאת. זה האנשים שכשנפלו כאן טילים מאיראן, כל יום יומיים שלחו הודעה לשאול אם כולנו בסדר, וזה מחמם את הלב, פשוט מאוד. את הפאנל האחרון ינחה באופן טבעי דוקטור דיוויד לרר, שהיה בעבר מנכ"ל מכון הערבה וכיום הוא מנהל את המרכז לדיפלומטיה סביבתית שימושית. הוא יציג את הפאנליסטים ואת הנושא. בגדול אנחנו מדברים עכשיו על התפקיד של החברה האזרחית בהמשך שיקום עזה. בבקשה דיוויד.
אוקיי, שלום לכולם. אני רוצה להזמין לבמה את הדוברים של הפאנל, משתתפים בפאנל, ניבין סנדוקה, ערן ניסן ויונתן זיגן. בבקשה, תבואו ואני רוצה... איפה ניבין? כן, אני רק רוצה להציג שניבין סנדוקה זה באנגלית, אז אני קורא לזה באנגלית, is the regional director at the Alliance for Middle East Peace and an expert in gender mainstreaming and peace-building programs. Eran Nisan, is a peace builder, political organizer, and civil society leader who recently concluded his tenure as CEO at Mechazkim and is now running on the Democratic list, Democrats. And Yonatan Zeigen, is that Zeigen? Yonatan Zeigen grew up on Kibbutz Be'eri and is a social worker with a background in law and clinical social work as well as a trained mediator. After losing his mother, the renowned peace activist Vivian Silver, in the October 7th attack, he decided to dedicate himself to coexistence, peace, and reconciliation between Israelis and Palestinians, and is currently a candidate for another political party, A Place for Us All. Naveen, you're not running? First of all, לפני שאנחנו מתחילים, אני רק רוצה להגיד שאני בטוח שאתה מגיע לכל מקום בארץ ואומרים לך, כן, הכרתי את אמא שלך, ויויאן, אני יודע שיש הרבה פה ידידים של ויויאן, וזה באמת הייתה מאוד כואב, מאוד כאבנו לשמוע מה קרה. אני רוצה לציין שהשותפים שלנו, דמור, הפלסטינאים, באחד מהמחנות הראשונות שהם הקימו, הם החליטו שם בעזה לקרוא את המטבח המשותף של המקלט על שם אמא שלך, וזה מאוד מצביע על מה שדני אמר. אוקיי, אז יש לנו 10 דקות נדמה לי, משהו כזה, לפני שאנחנו מדברים עם אז ויש לנו רק כמה דקות לפני שניכם בורחים מהחברה האזרחית. They're fleeing us, for the political, they're going to the dark side. אז תן לנו את המחשבות שלכם, מה כאילו, כל מה שעשינו, כל מה שראינו, את האתגר הענק הזה שהוא א' עזה, שזה פשוט, כמו שנאש תיאר, אסון ענקית מצד אחד, ומצד שני עם ממשלות שלא מסוגלות לתפקד, לא מסוגלות לקדם שום דבר. זה שוב משאיר את החברה האזרחית, the civil society, עם תפקיד מאוד חשוב. אז מה התפקיד החשוב הזה של החברה האזרחית היום כלפי עזה? שלום לכולם, תודה על ההצגה. אני אתחיל עם איזה שהם קצת הקדמות שיובילו למחשבות. ציינת את אמא שלי, זה גם אומר שבשבילי עזה היא לא משהו תיאורטי. היא דבר שגדלתי לצידו ואף ביקרתי בו בביקורים שאמא שלי הייתה לוקחת אותנו לפגוש חברים וקולגות, ואני זוכר תמונות מאוד צבעוניות של השוק בעזה לפני שנת 2000 ושל הטיילת בעזה, ולצערי גם את ההליכה על החוף והגעה לחומת התיל של ההתנחלויות בעזה. אבל זה זיכרון שאני נושא איתי, שיכול להיות פה אחרת, עם שיפור מסוים, שנפסיק גם את הכיבוש ושלא יהיה שם לא התנחלויות ולא נוכחות צבאית לא רצויה.
בהקשר של החברה האזרחית, אני רוצה קודם לדמיין משהו. נדמיין ממשלה שהייתה פותרת את הסכסוך לפני ה7 באוקטובר. אחר כך נדמיין ממשלה שאחרי ה7 באוקטובר, אם היא לא הצליחה לפתור את הסכסוך לפני, לא הייתה נכנסת צבאית לעזה, אלא הייתה רצה לרשות הפלסטינית ולקהילה הבינלאומית, ומצהירה שסוף סוף מדינת ישראל הבינה שאין תוחלת בסכסוך אלים עם הפלסטינים וצריך לפתור אותו. ואם היא לא הייתה עושה את זה, נדמיין שאת המערכה הצבאית הברוטלית הזאת היא הייתה מקיימת תוך הבחנה ברורה בין אזרחים לכוחות לוחמים בשטח, והייתה דואגת לצרכים ההומניטריים של האזרחים או תושבים בתוך עזה. אז היינו חושבים אחרת לגמרי על חברה אזרחית. כי בעצם יש איזשהו פרדוקס מסוים בחברה האזרחית, איך שאני תופס אותה, שהיא תמיד רוצה להפוך להיות מיותרת, שלא יהיה צריכים אותה. בסוף, אני חושב על הדימוי הזה של מדינה כספינה ענקית שמאוד קשה לנווט אותה. ובהקשר הישראלי, הספינה הזאת רואה את החברה האזרחית, את הארגונים, כמו מוקשים ימיים. ואני חושב שהתפקיד הזה צריך להשתנות, של חברה אזרחית בתור סירות גוררות, שמנווטות את הספינה אל הנמל. כלומר, לחברה אזרחית יש משהו ייחודי, שיש לה את המיידיות, את החיבור לקרקע, ואת חוסר האחריות המבורך של לחשוב רק במקרו, אלא לייצר מומחיות לנושאים ספציפיים. ולכן היא מאוד מאוד חיונית והכרחית למדינות בריאות. מה שצריך לקרות, ולא כמו שהכותרת פה שקצת פחות התחברתי אליה ל-civilian led או civil society led reconstruction, אלא צריך שהמדינה תתמרץ את החברה האזרחית, את הארגונים, ליצור את הפיתוח ואת המחקר ולתעל את החיבור המיידי לשטח, ואז לבלוע את הפרויקטים ולממן אותם ולהשתמש במומחיות שנוצרה מהניסיון הזה. וזה בעיניי היה, ככה היינו יכולים לראות, מצב שונה לגמרי בתוספת החברה האזרחית ומדינה בריאה יותר. תודה, יונתן. אני חושב שמה שאני מבין ממך הוא כאילו שאתה מצפה מהחברה האזרחית בעצם להתחבר או לגרור, כמו שאתה אומר, לגרור את הממשלה לפעילות ולכן גם לגרום לשיתופי פעולה. השאלה היא מה עושים עכשיו? מה עושים במקרה שבו יש ממשלה שהיא לא איתנו? Thanks, David. Thank you and good evening, everybody. Thank you for the people who stayed. It showed your interest and it shows the importance of civil society, so thank you. And I'm speaking in English because I never learned Hebrew at school. I'm Palestinian from East Jerusalem, but I got to understand Hebrew because I work with many amazing Israeli Jewish partners at the work that we do at Olmep, and that's why I got to understand it, but not to be able to speak it as fluently. So I think first of all, we need to kind of discuss the reality on the ground so that we understand what's going on. Of course, I'm not going to talk about the humanitarian crisis. Many people spoke about it, but I think we need to put things into perspective. So first of all, before the 7th of October, there was a siege on Gaza. And the siege means that it was under humanitarian crisis. Yes, Gaza was run by Hamas, but still there was a humanitarian crisis. And there were many international organizations
who are working on humanitarian aid and development in Gaza. And there were also many civil society, local civil society, that has been working as well to develop aid, to bring a humanitarian, to improve the humanitarian situation, but also to develop the economic situation of the populations in Gaza. Now, after the 7th of October, these actors no longer exist. We're talking about 30 civil society international humanitarian organizations that are no longer allowed to work and to operate. So we already lost a capacity that had the experience and the know-how of how to work in Gaza and to understand the population and to understand the participatory approaches, what do people need, etc., etc. That's the first thing. The second thing, as far as I know, that until today, we did not do a proper needs assessment of Gaza. So until now, we're working on an ad hoc basis. This community needs water and sanitation, this community wants public health, and I assume we heard a lot about the rats and the public health issues that exist today in Gaza as well. So still don't have a proper needs assessment. And the other point is that all of this is happening while we're not offering any alternative to the people. We're not listening to the people and what they want and what they hear. We're leaving them in vacuum. Who's actually filling up this gap? Who's filling this vacuum? And that's where local civil society comes in. First of all, I have to say that we also lost many of the peace builders in Gaza during the war. Many of them were lucky enough to flee to Cairo, but many lost their lives and lost their families. Nevertheless, that did not stop them from working over there. What is happening right now? We're seeing these civil societies building the trust with the communities that they work on, building the safe shelters. We've seen Damour, a project that is done by Arava as well. And then we have EcoPeace that's doing that. We have the Gaza Children Village. We have Project Rosanna that's working on health. So they're meeting the needs that are right now happening. Unfortunately, until today, they're unable to bring in the needed equipment and the needed humanitarian material into Gaza because of the dual-use excuse. So it's really difficult. And at the same time, just last week, one of the children who used to go to the children village in Gaza was killed in an attack. So again, there's also no protection even for these types of projects and things like that. So what can civil society do in Gaza? There's a couple of things that we are doing as ALMEP. First of all, we're running a coordination committee between all the different actors. Thank you so much, thank you. Between all the different actors that are working in Gaza. We run this on a bi-weekly basis and we meet every quarter in person to discuss, okay, what are you doing, where are you working? So we're doing a mapping of where organizations work and what are the topics that they're covering. They're covering areas of health, so they're trying as much as possible to operate mobile clinics. There's also a covering of food, water and sanitation, and as much as possible trying to offer education opportunities for children. So it's really important for us to keep this coordination going between each other. The other thing that we are doing is that we are helping in advocacy and policy efforts. We go to the CMCC, we talk to the international governments, we tell them about the reality on the ground of what's going on, and we're pushing with all the advocacy efforts that we can do into allowing more humanitarian aid into allowing civil society to operate, because that's basically where it can be trusted. And in Gaza specifically, the Palestinian civil society is trusted by the communities. And they're finding their way, I have to say, they're finding their way to navigate their relationship with Hamas so that they can deliver the aid as much as possible. And the last thing that I wanted to say was what we did in Paris lately, the Paris Peace Summit that was held in June 2026. Over there, there was a whole working group on Gaza specifically, where we worked, where we spoke and we deliberated on what can be done as civil society. We gave recommendations on the disarmament of Hamas, for example. We gave recommendations of how Hamas can be run, the relationship with the Palestinian Authority, the relationship with NCAG. And all of those things were actually based on what civil society has been seeing and witnessing on the ground.
Of course, the Israeli and the Palestinian civil society do not agree 100%, but there are definitely things where they agree on and we can build further on. Now, the role of the international community is to listen and to support all of these efforts that are going on. אוקיי. אני אנסה להגיב לשתי השאלות. אני אתחיל דווקא מהתשובה של ניבין להתחבר לפריז. לפני חודש ניבין ואני ישבנו על במה בפריז, ומולנו בשורה הראשונה ישבה שרת החוץ של האיחוד האירופאי, קאיה קלאס, שבאותו שבוע נכנסה לקרב ציוצים והחרמה על ידי גדעון סער, שר החוץ שלנו, ולידה ישב ז'אן ברון נואל, שר החוץ הצרפתי, שבאותו שבוע גם נכנס לתקרית דיפלומטית וקרב ציוצים עם גדעון סער. הנקודה היא שהתפקיד של החברה האזרחית זה להתחיל לתקן את הנזק שהממשלות שלנו עשו עוד לפני שאנחנו החלפנו אותם. היכולת של החברה האזרחית לשמר מערכות יחסים גם פרסונליות, קשרי עבודה, דלתות פתוחות עם מסרים, גם עם השגרירויות שנמצאות פה, לייצר קווי מידע שמעבירים מידע מצוות מעקב התנחלויות בשלום עכשיו והתוכניות של אקופיס ואישורי מעבר דחופים הומניטריים שהחברה האזרחית נכנסת למלא את המקום שבו לא רק שהממשלה הישראלית היא לא עוזרת אלא שהיא מערימה כשלים ומכשולים. אז הדבר הראשון שהתפקיד של החברה האזרחית זה לתקן את הנזק לפני שאנחנו עושים את השינוי הפוליטי. הדבר השני זה שלחברה האזרחית יש מומחיות ייחודית. כשאנחנו ניכנס לחדר משא ומתן עם הפלסטינים במהרה בימינו אמן, כשיבואו לדבר על ביטחון יביאו מומחים על ביטחון, ויבואו לדבר על בריאות ואני מקווה שאת תהיי שם כמומחית בבריאות הציבור, וכשיבואו לדבר על אנרגיה ומים יש מומחים לאנרגיה ומים, אבל כשרוצים לדבר על שלום, המומחיות בלדבר על שלום נמצאת בחברה האזרחית. היחידים בתוך המרחב הזה שמסוגלים לנווט בצורה אפקטיבית שיחות מאוד מאוד מורכבות על זהות ועל נרטיבים ועל טראומה זה החברה האזרחית, כי אנחנו עושים את זה כבר שנים. היכולת שלנו להסתכל אחורה, יבואו הגנרלים וישבו לדבר על סידורי ביטחון, הם ירצחו אחד את השני. אנחנו שומעים את זה גם מכל הניסיונות שהיו לפני. המשא ומתן פרודוקטיבי חייב לכלול את החברה האזרחית באופן ממוסד. לא כמוזמנים של שמענו שאתם טובים לעשות פסיליטיישן, אז בואו תעשו פסיליטיישן, אלא כי יש לנו אינפוט משמעותי. וגם הידע המקצועי המומחיות שלנו זה לא רק האיך, אלא גם המה. מה ששמענו כאן, הידע הייחודי שיש לנו בתחום הבנייה, ההנדסה, המים, הוא ייחודי שלא נמצא לא בעולם העסקי ובטח שלא במערכת המדינתית. והדבר האחרון, זה הסיפור של נרטיבים. ישב כאן ראש הממשלה לשעבר וגם בשיחות שהיו גם השרה לבני דיברה על זה, על הצד שלנו והצד השני. אני ב7 באוקטובר הייתי בדרום המדינה. אני חובש בהכשרתי, אני נהג אמבולנס, את התואר השני שלי עשיתי בניהול מצבי חירום ואסון, תואר בבריאות הציבור ממש פה מעבר לכביש. ונסענו לבאר שבע איפה שסבתא של בת הזוג שלי גרה והלכתי לסורוקה לטפל בפצועים. הגעתי לשער של סורוקה עם הגל הראשון של הקורבנות. וביום הזה טיפלתי בילדים בדואים מכפרים בלתי מוכרים וניצולים מהנובה ושוטרים וחיילים והייתי מוקף ברופאים יהודים וערבים שטיפלו ביהודים וערבים. כל שעה וחצי לקחתי רגע, הלכתי הצידה מכל הכאוס והדם רגע לנקות והוצאתי את הטלפון וההודעות שחיכו לי שם זה הודעות מחברים פלסטינים ובריטים ואמריקאים שרצו לבדוק שאני בסדר ושהמשפחה שלי בסדר. הסכסוך היום הוא לא בין ישראלים לפלסטינים. והחברה האזרחית מוכיחה ומדגימה את זה. שהסכסוך האמיתי שיש לנו פה זה בצד אחד יש ישראלים ופלסטינים, יהודים, ערבים, יהודים, מוסלמים, נוצרים, שמאמינים בשלום, בפיוס, בצדק, בזכויות אדם, לחיים נורמליים, ובצד השני יש ישראלים ופלסטינים, יהודים וערבים, יהודים ומוסלמים, שמאמינים בטרור ובעליונות ושאין חפים מפשע בצד השני. והיכולת של החברה האזרחית להיכנס לתוך המרחבים ולשנות את הנרטיבים, את איך שאנחנו בכלל מנהלים את השיחה הזאת, שלא לבוא ולהגיד הצד השני צריך לראות, הצד השני לא. יש כאן צד אחד שיש בתוכו ישראלים ופלסטינים, ובצד השני האויבים שלנו, לא היריבים שלנו, האויבים שלנו. האנשים שאנחנו צריכים להוקיע ולהעיף מהשלטון ולהחליש ולבודד, הם גם ישראלים וגם פלסטינים.
אוקיי, תודה רבה לכם. אני רוצה קצת, בכל זאת, לקראת הסוף, קצת לאתגר לכם. כי אולי קצת, מתקשר קצת לנרטיבים, אבל לפי דעתי, הבעיה הגדולה שלנו, מה שעומד מולנו, היא לא הממשלה, אלא יותר דעת הקהל שתומך בממשלה. ולא רק הדעת הקהל שבעצם מצביע בעד הממשלה, אבל גם אלה שהיו איתנו במאבקי על שלום, חלק גדול לפחות הם לא איתנו יותר. והנרטיבים שאנחנו שומעים עכשיו, אנשים קנו את הסיפור הזה שאש"ף זה שווה, שרשות פלסטיני שווה לחמאס, ושאין, בעזה אין אף אחד שמוכן להתפייס עם ישראלים. זאת אומרת, אנחנו מכירים את הנרטיבים האלה ואנחנו מכירים את העובדה שהציבור הישראלי זז ימינה, ואם לא ימינה אז הם ממש ספקנים. אז השאלה אם אין גם תפקיד שלנו כחברה האזרחית גם לנסות להתמודד עם זה. איך אנחנו יכולים בעצם להשפיע על דעת הקהל שהוא כל כך כרגע במקום אחר. תודה. אני אתחיל באי הסכמה. אני לא מסכים עם הקביעה שהאיום הגדול שלנו הוא לא מלמעלה, הוא מדעת הקהל. אני חושב שדעת קהל באופן כללי היא דבר מתעתע. היא גורמת לנו, בגלל שאנחנו שומעים אותה בצורה יומיומית מאנשים שאנחנו רואים בגובה העיניים, היא גורמת לנו להרגיש כאילו היא מאוד מוחלטת ונחרצת. אבל אני חושב שהיא דווקא מאוד דינמית. ומה שהכי משפיע עליה הוא הצעה של חזון. והוא הצעה של אפשרויות בחירה. וזה דבר שחסר לחברה הישראלית במשך המון שנים. אף אחד לא מציע לחברה הישראלית שום דבר חוץ ממלחמת נצח, השמדה, חרדה, איומים קיומיים. וזה דבר, זאת שפה שבעצם למדנו לדבר אותה. מה שקורה בין ממשלת ישראל וחמאס זאת שפה. זאת השפה היחידה, הבלעדית שממשלת ישראל, ממשלות ישראל בשנים האחרונות דוברות אותה. אם הממשלות שלנו ידברו שפה שונה, דעת הקהל תלמד את השפה הזאת מאוד מהר. אנחנו רואים את זה לאורך ההיסטוריה בכל העולם, אנחנו ראינו את זה גם בישראל, אולמרט דיבר מקודם על מצרים. התפקיד של חברה אזרחית, עד שהממשלות ידברו את השפה הזאת, היא לייצר את השיח הזה בשטח. דוגמה קונקרטית אחת, אני בוועד המנהל של פורום המשפחות השכולות. כל שנה יש מחנה קיץ, כבר הרבה שנים, לנערים צעירים, ישראלים ופלסטינים, ממשפחות שכולות. עד ה7 באוקטובר זה עבד, עם כל המתחים והאתגרים, זה עבד יחסית יפה. בקיץ שלפני ה7 באוקטובר זה עוד פעם עבד, ואז קרה ה7 באוקטובר, והקבוצה הזאת של נערים הגיבו לזה בעוינות מאוד גדולה. אבל אחד כלפי השני, ובחוסר אמון, ובהלם, ובשפה גם עוינת. אבל בתור ארגון של חברה אזרחית, היה שם את היכולת להחזיק את המרחב הזה בצורה דיאלוגית, וחודש אחר כך הם המשיכו להיות עוינים אחד כלפי השני, עד שהם סיימו את הפורקן הזה, ונשארו באותו מרחב, ומאז הם המשיכו להיות בקשר, ולהיות בוגרים של הפורום. זאת דוגמה קטנה, קונקרטית, שעובדת בשטח על ידי ארגון של חברה אזרחית. מה צריך לעשות עם זה? scalability. זה חייב עוד תקציבים, עוד חשיפה, עוד תמריצים מהמדינה. כלומר, מה שאמרתי מקודם,
שפירשת אותו שיש אחריות על החברה האזרחית לנווט את המדינה, לא, הכוונה שלי הייתה שהחברה האזרחית עושה עבודה נהדרת בישראל ופלסטין. באופן מפתיע היא נורא חזקה. מה שחסר פה זה המרכיב הממשלתי, ולכן אני וערן, אני לא חושב שאנחנו עוברים לצד האפל, אנחנו הולכים להאיר את הצד הזה ולהחזיר את הכוח גם לחברה האזרחית. I think I'm going to build on what you started saying, and I will say that we at the Alliance for Middle East Peace, ALMEP, we have done some polling. And the polling is basically, if we compare it to others, if you simply ask the questions to an Israeli young population, would you support or consider a two-state solution? The percentage of people who would actually support or consider is less than 30%. But if you ask the question and you put it with a regional integration of security measures as well from the regional aspect to it, that percentage increases to more than 70%. Which means that yes, everybody likes to say the Israeli public is becoming more radicalized, but simply because there's nobody else who's offering an alternative and talking to the Israeli public of those alternatives, exactly as Jonathan said. Now, if I was a politician in Israel, I will take these results and try to form some kind of a campaign around it. That, listen, we have to address the elephant in the room. The security measures and all the time putting Gaza under siege and the war and what's happening in the West Bank as well from the settler terror is not going to bring anybody security. It's not. It's only going to explode in the faces of both Palestinians and Israelis. And there needs to be somebody, a politician, that will somehow address these issues and start a different narrative. Putting that aside for a bit, I think the extremists have been extremely successful in hijacking the narrative. They know they have the tools to do proper campaigns. They control the media, Channel 14, if I'm allowed to mention channels here. So certain media channels and outlets, they consistently do not even humanize the Palestinian. It's a process of continuous dehumanization and the process of continuous manipulation of the Israeli public that you are living in fear the whole time. And I feel this is the role of civil society here. After the 7th of October, there has been a couple of realizations among civil society. One of which that we do need to bring the narrative back. And we need to start considering how we're going to do these mass campaigns to reach people and publics. And not only the convinced, like preaching the choir. No, we should actually also start considering how we are going to reach the marginalized, the periphery, the religious communities as well. This is one realization. And then the other realization was that we do not need right now to all the time peace comes only when you bring Israelis and Palestinians together in the same room. Sometimes we need to address the issues as an Israeli society and as a Palestinian society. And it's time, I think, the It's Time event that happened addresses that beautifully. So campaigning and working uninationally, but also the realization that we should not be shy anymore from the work that we are doing. We have been shy for so long that the BDS campaign, for example, we don't want anybody, as a Palestinian, we don't want anybody to know what we're doing because the BDS and normalization campaigns are going to attack us. Now there's a realization that no, what we do is actually improving people's lives. And in the Palestinian side, we're starting a process with Palestinian civil society to think how we are going to bring back the narrative of peace, that peace is not shameful, that peace is something that meets the people's needs and demands. What you're doing as Arava and Dumur, for example, in Gaza, when you're meeting the needs of the people, is peace. It's bringing trust. It's bringing a political horizon. And the last thing is, well, all of these things are happening. Civil society offers political solutions. The two-state solution doesn't come in one form and one shape. It comes in many different shapes and forms. And civil society is able to navigate all of these different shapes and forms based on the needs of the people.
And again, we do have a role to push forward in media campaignings and in proper advocacy tools so that these propositions can be heard both at the local level but also international level. נכון. לא נספר, אחר כך, תחפשו באינסטגרם, יהיה סרטון. בשבע שנים האחרונות אני עובד בתנועה בשם מחזקים, בארבע שנים האחרונות הייתי המנכ"ל של מחזקים. מחזקים, ההתמחות שלה זה אקטיביזם דיגיטלי וקמפיינים, קמפיינים נרטיביים גדולים. תיאוריית השינוי שלנו אז, שאני עדיין מאמין בה, ואני חושב שזו תשובה טובה לשאלה, זה, ניבין אמרה, preaching to the choir. צריך לשכנע את המשוכנעים. התיאוריית שינוי של מחזקים היא energize the base to persuade the middle to isolate the opposition. היכולת שלנו לדבר עם האנשים שכבר איתנו, לצייד אותם בזקיפות הקומה, בטיעונים, באנרגיה, ברבק, כדי לדאוג שהקווייר, המקהלה שלנו שרה את אותו שיר קריזמטי, שלא רק האנשים שבקהל שבאו לשמוע הם מרגישים את הקצב, אלא גם אנשים שהולכים מחוץ, במטאפורה הזאת, זאת כנסייה, הם מסתובבים בחוץ, הם שומעים את המוזיקה הזאת ואומרים, מה זה השיר הזה? ונכנסים פנימה לשמוע. אנחנו צריכים לעבוד מתוך הבייס. ב3.5 שנים האחרונות היה כאן הרבה רגעים מאוד מאוד מדכאים ועצובים וקשים של התפרקות. אבל כשאנחנו מסתכלים ומסתכלות אחורה, הנקודות אור, המקומות שבהם התרגשנו, ששמחנו, שנאחזנו בתקווה, זה לא היה בחיסול של סינואר, וזה לא היה כבשנו את רפיח, או לא יודע. זה היה כשחטופים חזרו הביתה. ואני אגיד שהחברה האזרחית היא המנוע של הדבר הזה. ונקודות, ובתור הבייס, לא בתור החברה הישראלית השלמה, נקודות של אור, של תקווה אמיתית, היו כשערבה השיקו את Jump Starting Hope in Gaza, והיה גיוס המונים. ולראות כמה ישראלים יהודים תרמו ל-Jump Starting Hope in Gaza, או לכפר, לגאזה Children Village של דוקטור דיוויד חסן. לראות כמה אנשים עדיין הולכים לנוכחות מגנה. ישראלים יהודים שקמים בבוקר ונוסעים לשטחים כדי לעמוד, כי אגב כמו אנשים כאן שנשארו עד מאוחר אומרים ש-solidarity is a verb. זה לא משהו שאתה אומר, זה משהו שאתה עושה. אלו נקודות האור שאנחנו צריכים להיאחז בהם, וזה מתוך הבייס. ואז מתוך הבייס אנחנו יכולים להשפיע על הרגשות, לבוא לציבור הישראלי הרחב אליו ולהגיד, תסתכלו על 4 שנים האחרונות מתי הייתם שמחים והתרגשתם. זה היה כשעשינו משהו שהוא חיובי, שהוא תוצאה של משא ומתן, שהוא משהו שמדבר על עתיד כאן ביחד, לא כי ראיתם תמונות בטלגרם של עמית סגל של עוד תוואי מנהרות מתפוצץ. היכולת שלנו למכור תקווה, לשווק תקווה, ולא רק דרך מפות ונתונים ומספרים, למרות שזה חשוב. כשאנחנו מנסים למכור לאנשים בראוניז, אנחנו לא מדברים על כמה קלוריות יש בבראוניז, או על צריך ביצים, צריך זה, אנחנו מראים את הבראוניז. צריך להתחיל, וניבין אמרה, להיות פחות ביישנים. אנחנו צריכים להפסיק לדבר על שתי מדינות או על שלום בתור פשרה כואבת והכרחית ויהיו מחירים. לא, שלום זה הדבר הכי מדהים שמדינה יכולה לתת לאזרחים. שלום זה הדבר הכי מדהים, זה המתנה הכי טובה שהורים יכולים לתת לילדים שלנו. כשיהיה כאן שלום, אנחנו יכולים להגיד, יהיה כאן כיתות קטנות יותר, יהיה תחבורה ציבורית נורמלית, כשהיכולת שלנו לדבר על הדברים האחרים שהם לא רק ביטחון. אבל מה יכול להיות כאן כשיהיה כאן שלום? לא בתור זה משהו שאנחנו חייבים לעשות, אלא באמת לדבר מתוך הדבר של תקווה, של התלהבות, וזה מה שידבק. והדבר האחרון זה שאנחנו צריכים לעשות את הפיבוט מלדבר על שלום, לדבר על פיוס, לדבר על צדק מעברי, לדבר על הכרה ועל פיצוי ועל הנצחה. על איך נראית הכרה ישראלית פלסטינית, איך נראה מנגנון פיצוי ישראלי פלסטיני, איך נראית הנצחה אמיתית, בגשרים ורחובות, שהיא לא מדברת על 67, שהיא מדברת על 48, והיא לא קורית רק בצד הישראלי ביפו ובצפת ובעכו, אלא היא גם קורית בחברון ובבית לחם ובשכם. אנחנו צריכים להתחיל לחשוב ולדבר איך נראה פיוס ישראלי-פלסטיני, כי אז אנחנו מכוונים לא רק לסוף האלימות וביטחון, אלא באמת ליכולת שלנו לסיים את הסכסוך הזה, והוא מסתיים רק בפיוס. תודה רבה לפאנל, באמת, תודה רבה לכם. אז לא? מה?
Okay. You know, I want to thank everybody, אני רוצה להודות לכולם שהגיעו הערב. נדמה לי שהיה צריך להיות פה מסך שלמה של כל מיני אנשים שאנחנו רוצים להודות, אבל אני רוצה להודות לדני, אני רוצה להודות לכל המרצים, לכל אלה שבאו, לאהוד אולמרט ולציפי לבני ולכל הדוברים. אני רוצה להודות גם בעיקר לצוות המדהים של מכון הערבה בהובלת ליאנה ברלין פישלר, ואני רוצה להודות לשותפים שלנו, מתווים וכל הצוות שלכם, ודניאלה שהובילו אותנו, ותודה רבה, ורייצ'ל גם כן שעבדה כמו מטורפת. תודה רבה לכולם, להתראות. Too late.